בוקר טוב! נראה לי לפחות בוקר. זה בית, בוקר. איזה בוקר? בוקר איפשהו בוקר. חמישי בערב, חמישי בערב. לא שמונה בבוקר? לא. תשמע איזה גרוב, איזה גרוב. להקה הכי טייט בעולם, אחרי טאור אוף פאוור. איזה משמיצה. לא, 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 לא. טוב. אהלן כולם, יום חמישי, דחינו את הלייב שלנו ביום אחד, כי אתמול לשמעון הצדיק הייתה הופעה. איך הייתה הופעה, שמעון? הייתה לי אחלה הופעה. אחלה הופעה. דיטיילס, דיטיילס, כמו שאומר ג'ורג' מסיינפלד. תספר לנו משהו. מה אני מספר? כן. הייתה לי אחלה הופעה. איפה? במר גיורא בתל אביב. מי שלא מכיר, אני... מנגן רוק יפני. רוק יפני הבן אדם מנגן, חבר'ה. למחייתי. לא למחייתי. לא למחייתך. זה אולי ביפן קורה. ביפן. כן. אבל אני... הנה נהניתי. לקחתי גם אקסטרה, והנה אנחנו היום עכשיו. כן, כן. משתדלים לא להזיז את זה, אבל לפעמים אין ברירה. חתונות, הופעות, כאלה. איך הסאונד? יש סאונד? שומעים אותנו? מי שיכול לאשר. המיקרופון סבבה מבחינת לבלים? המיקרופון סבבה, תאשרו אם זה הסאונד בסדר, אם שום דבר לא חזק מדי. אני שומע את יס ממש ממש טוב. כן, כן, יס, היום לא שמנו סתם יס, שמנו יס בגלל סיבה מאוד ספציפית. טוב, נו, מה, נחשוף כבר? כאילו, נתחיל? לא יודע, אתה רוצה... כן, אתה רוצה לעכב את ההפתעה? אתה לא רוצה לעכב את ההפתעה. לא רוצה לעכב את ההפתעה. עדיף להגדיר קצת. יש לנו כבר צופים? יש לנו. גל רושם, עדיף להגביר קצת. השאלה מה להגביר, מוזיקה או מיקרופון? או דיבור. אתה שומע אותי מדבר, גל? נראה. אולי טיפה להגביר את המוזיקה. כן, איזה חזק. anyway. אני אומר, נתחיל. טוב, שבוע שעבר לנו לייב ממש ממש מגניב. אירחנו פה את לידור לוי, שהוא גיטריסט ומורה לגיטרה ומוזיקאי פעיל שעושה המון דברים. המוזיקה חזקה. כן, הוא אומר טיפה חלש הדיבור, אז כן. כן. אני איך אצלה את המוזיקה, נגביר טיפולת את המיקרופון, ואמור להיות הרבה יותר טוב. והיה לייב מהמם, קיבלנו המון תגובות והמון צפיות, ואנשים ממש עפו על הקולבוריישן ועל האירוח ועל הדיון שהיה לנו. וגם אני מודה שאני מאוד מאוד נהניתי, והיה פיצוץ. ואנחנו נשתדל לעשות שבוע אני לבד עם איזה גיטרה, ושבוע לארח איזה גיטריסט, אומן או משהו כזה. כי זה ממש מגניב, זה לראות מה אנשים עושים עם הגיטרות. כלומר, זה... אתה יודע, אנחנו כל החיים קונים ציוד ומתקנים ציוד וזה, אבל... אתה יודע, יש אנשים שאשכרה חיים את זה וחיים מזה, וצריך לראות איך זה נראה בידיים שלהם. זהו, היום... הרבה זמן עשינו גיטרות, עשינו חשמליות, עשינו אקוסטיות, חשמליות מכל מיני סוגים עשינו. והבסיסטים אמרו לנו, הלו, מה קורה? איפה בסים? היי, אני בסיס, אני אומר איפה בסים. כן, שמעון. אז זהו, אז היום אנחנו, נהיה לנו ערב של בס, אוקיי? כן, ובחרתי להתחיל אותו דווקא לא עם השיא המיינסטרים, אוקיי? דווקא עם איזה חיה מיוחדת. סליחה, ו... בוא נראה אותה, בוא נראה אותה. יאללה, לגמרי. כן. כבר נראה איזה קייס רציני. אתה מסתיר משהו טוב. אחד קייס, כן. גיטרה של חבר טוב שלי, שאני מטפל בה המון שנים אגב. לא יצא לי לראות אותה די הרבה זמן, אבל אמרתי בשביל הלייב של הבאס, זה הגיטרה לעשות. יאה. אז... טאדה! וואו, שלום. כן. ריקנבאכר. ריקנבאכר, the one and only. ריקנבאכר, כן. לידור לוי, רושם לנו היי אלופים. היי לידור, מתגעגעים אליך, מה העניינים? ריקנבאכר. כן, טוב, תשמעו, ריקנבאכר זה אחת החברות הכי ותיקות בתעשייה, שאני חושב על זה. באמת אחת, הם בעצם המציאו את החשמלית הראשונה, את הקונספט של פיק-אפ מגנטי, ריקנבאכר המציאו, אוקיי? הם המציאו מין גיטרה כזאת שהיה עליה פיק-אפ ענק שהיה נקרא הורס שו פיק-אפ. הוא היה בגודל של פרסה. הם המציאו את הסיפור של פיק-אפ מגנטי. ממש, הם הראשונים שעשו את זה על כלי נגינה. אז החברה מאוד ותיקה. הם לא חדרו למיינסטרים המטורף כמו פנדר וגיבסון וכל החברות האחרות, אבל הם תמיד נשארו כזה, תמיד ליוו את התעשייה בצורה טיפה יותר אולי נישתית, אבל עדיין יש להם השפעה ויש להם סטייל ו...
וכל פעם שרואים בסיסט נגן על ריקנבק, אומרים, אופה, יש לו סטייל לבן אדם. כן. תשמע, זה... בתור בסיס, אני חייב להגיד שהדבר הזה זה החלום הרטוב של כל בסיס. נכון, נכון, נכון. כי כולם מחזיקים ג'אז בס, כולם מחזיקים פרסיז'ן בייס, כולם מחזיקים אולי איזה סטינגריי, או כל מיני, עוד כל מיני חיות, או יותר מודרניות שיש היום. כלים של המסס. כן, אבל ריקנבקר יש להם קטע, תשמע, זה מתחיל מאיך שהיא נראית. לגמרי. זה מתחיל מאיך שהיא נראית, ואתה יודע, ונגמר באיך שהיא נשמעת ואיך שהיא מתנהגת, ויש לה כל מיני פיצ'רים ישנים, קצת ארכאיים אפילו אולי, בחלק מהמקרים, וזה מה שהופך אותה לחיה המיוחדת שהיא. כמו לנסוע איזה מוסטנג ישן כזה. כן, משהו כזה, כן. זה כלי מאירה אחרת, ממש מאירה אחרת. אני אזיז את זה להפריע. אז זהו, היום אנחנו שומעים את יס, בגלל שהבסיסט של יס הוא long time ריקנבקר פלייר. קריס סקווייר, כן? כן, קריס סקווייר. איש ענק, נגן ענק. ולהקה ענקית. להקה ענקית. נכון. אז זהו, אפשר לשמוע שאפילו אקוסטיקלי, כלומר אם אני ככה גם אפרט ו... אפילו אקוסטיקלי, היא לא נשמעת כמו כל בס, כלומר. וזה הרבה הרבה הודות למבנה הבאמת מיוחד שיש לה. אנחנו נראה את המבנה הזה גם כשצורך העניין נפתח את הביגארד ונוציא אלקטרוניקה לראות, לנקות. עוד איזה הפתעה שיש באזור של הטרסרוד, שהיא הפתעה די ידועה, אבל לא כולם בהכרח ראו את זה. זהו, ומה שאני רוצה זה להתחיל בעצם עם איזושהי הערכה של הכלי, כלומר לראות שהוא שלם, לראות שהוא תקין, לראות שהוא בסדר כמו תמיד. והיא בסדר, ואני גם מכיר את הכלי הזה. הכל שלם, בריקנבקר צריך לשים לב ממש לאזור הזה של החיבור צוואר לגוף. אוקיי. כי... זהו, נראה שזה... כן. פיסקו, זה סוג של נק טרו בדי שאחר כך חופרים פה את הקוויטי של האלקטרוניקה. וואי, בשנייה שאמרת נק טרו בדי, ראיתי טיפה תזכור מתחת לפיינג ג'וב של... רואים את זה, כן. כן, רואים איזה קו. כן, רואים את זה, כן. אני מקווה שזה נתפס במצלמה. סוג של נק טרו שפותחים פה פתח, מה שמשאיר כאן, באזור הזה קרום מאוד דק יחסית, שהצוואר מתחבר לגוף בפועל, אוקיי? זה גם תורם הרבה ל... אולי קצת חוסר יציבות של הכלי הזה, אבל מצד שני גם לסאונד המאוד מיוחד שלו, כי הצוואר שלו קצת מבברט, אז זה נותן סאונד אחר מאשר צוואר שהוא מוברג all the way וחזק כזה. זהו, ושלא נזכיר את הצורה המיוחדת שנראית כמו איזה... לגמרי, אתה יודע, זה גיטרה שאפשר לזהות אותה מקילומטרים. נכון. את הצורה אתה יודע על מה מדובר. תשמע, כשבסיסט עולה עם גיטרה כזאת לבמה, אני... It's got my attention, מה שנקרא. לגמרי. איזה גדי לי שהיה לו תקופה ארוכה, ובארץ שלנו את חמי רודנר. כן. איש עם סטייל לכל הדעות. שהוא לא נפרד מהריק שלו. אתה יכול לדבר על אגדות מטאל כמו למי וקליף. אני אקח את זה ממך, אתה בסיסט, אתה יודע יותר טוב ממני. זהו, יש לנו כבר צופים, שמעון? יש צופים, גם יש שאלה אחת מגל לוי. גל לוי, אהלן. שואל, האם הגשר שלה נחשב סיוט לסטאפיסטים, הוא יושב ככה, הגשר שלה נחשב סיוט לסטאפיסטים, לא? תשמע, כל דבר יכול להיות סיוט וכל דבר יכול להיות תענוג. אני חושב שבאופן כללי בחיים סיוט ותענוג זה גישה. כלומר, זה הגישה הסטואית, זה איך אתה... מה הפרשנות שאתה נותן לדברים? אני יותר אוהב לדבר באתגרים ולא בסיוטים, זאת האמת. אבל כן, יש פה כמה טריקים שאני אראה היום. שוב, זה חלק מה... אנחנו עוד נגיע לזה, כאילו, שאמרתי את זה לאחר כך, אבל היא כבר שאלת. אז כן, יש פה כמה דברים שהם כאלה... לא אגיד מבנה חסר מודעות, אבל ארכאי יותר. כלומר, ישן של פעם, אתה יודע. זה לא בדיוק ה... זה לא בדיוק הבאד-אס ששמים על פנדרים ואתה יודע מה, אפשר גם לדבר על זה, על... אני עוד אגיע לזה, אבל בגדול זה לא סיוט, זה קצת מאתגר וצריך לדעת להתמודד איתו, okay. זה הכל. אז זהו, אז תראו, יש לי כאן גיטרה, אני אנסה רגע לנגן עליה, להרגיש מה רוצים ממני בעצם, למה אני נדרש כאן. אז קודם כל אני מרגיש שהסטאפ שלו הוא מאוד לא... איזושהי תחושה מאוד לא even, מאוד לא מאוזנת, כלומר בשום אזור שאני מנגן. אוקיי. אוקיי, קצת גבוה, גם באזור הנמוך, גם באזור הגבוה. צוואר, אני יכול לראות קצת רפוי, ואני אראה לכם תכף שיטה שאפשר גם לראות את זה, מעבר לעשות את התנועה הזאת שרק מעט מבינים. שמתי לב קודם שניגנתי שאני מקבל המון בזים. באוקטבה הגבוהה. כן, כבר, שומעים את זה. שומעים את זה ממש טוב.
כלומר, אקשן נמוך ובאזים באוקטבה הגבוהה, זה קצת שילוב בעייתי, אז אנחנו צריכים לבדוק למה זה קורה, אוקיי? אז דבר ראשון, מה שאני אעשה, אני אחבר את הגיטרה ואכוון אותה לפיץ'. בינתיים אני אמסור לך שאלחנן הרוסי רושם, אתם אלופים, תמשיכו עם הקפה ללקוחות, וגם קניתי אצלכם גיטרה ואני מרוצה מאוד. בכיף. הכנו לך קפה? אלחנן. כנראה שכן. כנראה שכן. תראה, עכשיו מלא ציפיות, עכשיו כולם יבואו פה ודרשו קפה. אז תשמע, כבר שאני מתחבר, אתה יודע, אתה יכול לשמוע את הסאונד הזה של הריג. כן. זה לא נשמע כמו שום דבר אחר, זה לא נשמע כמו פנדר בשום צורה ואופן. עכשיו, לכל דבר פה יש את התרומה, לכל דבר קטן, לאיך שהצבא מחובר לגוף, הגשר שהוא הסיוט לסטאפיסטים, העובדה שיש לה, תכף נראה, גם שני טרס רודים, שזה לא בהכרח פיצ'ר מדהים בעיניי, אבל, אבל זה, יש לזה את התרומה, יש לזה את התרומה של זה לסאונד ולהתנהגות המיוחדת של הכלי הזה, אוקיי? אז קודם כל אני רוצה לכוון אותה לפיץ'. אם יש לכם שאלות או כל דבר להגיד, אנחנו נתייחס להכל, אנחנו חושבים לנו כל שאלות, כל מה שעולה לכם לראש, באמת. אוקיי. ואם אתם תשתפו את הלייב הזה... כן, תשתפו, חברים, אל תשמרו לעצמכם, זה מכביד, צריך לשתף. זה לא סוד, זה לא ביני. כן. בין כולנו. אז ככה, מה שאני הולך לעשות, אני הולך להניח פה את הקרית משקולת שלי, היא מרופדת, היא לא פוגעת בפינישים ולא שום דבר. אני רוצה לראות, הפעם בגלל שאנחנו עם בס, אני לא משתמש עם סרגל קצר כמו בדרך כלל, אני משתמש עם סרגל טיפה יותר ארוך, ואני רוצה לבדוק, בוא תראה שימון, כן. האם יש לי את הריקוד המפורסם, אוקיי? אני רוצה לתפוס את האוקטבה הנמוכה, כל מה שקורה מאזור הסרג ה-12 בצפונה כרגע פחות מעניין אותי, מבחינת עוקם צוואר בטוח. ואני רואה שאין לי ריקוד, אני אפילו די רחוק מזה, כלומר, לא משנה, גם אם אני עוזר לצוואר, אני לא מקבל אותו, בריק ספציפי אני רוצה לבדוק את זה גם לא רק בסנטר ליין אלא סנטר ליין, כלומר זה הקו החציוני אם הייתם חוצים את הגיטרה בדיוק באמצע, אוקיי? בין מיתרים A ו-D ככה ואני אבדוק את זה גם באזור של הקצוות של הצוואר ולא רק באמצע תכף גם תראו למה בסדר? אני רואה שהצוואר הזה הוא לא צוואר ישר, אוקיי? Okay. הוא לא היה צוואר ישר או קרוב לישר הייתי יכול להגיע לריקוד אבל לא הגעתי לריקוד הזה, אוקיי? עכשיו, אני כל הזמן עושה איזושהי תנועה כזאת ובודק את, את העוקם צוואר, אני יכול לראות אותו עם העיניים אפילו בוא תתקרב קצת, תראה שם את האצבע הזאת, אני מבטל את הלשון מה שנקרא באזור הסריג ה-14 בעצם אני מבטל את האצבע על המיתר, אני מניח אותו זו תנועה מאוד, מאוד אופיינית לסטאפיסטים מה שנקרא ולא תמיד מבינים מה זה עושה, אוקיי? אז אתה יכול לראות פה באזור הזה, אני רוצה שתסתכל. ונראה. המיתר, אתה רואה שהמיתר עושה דרך עד שהוא נוגע בסריגים. כן. זה בדיוק הרליף, זה השחרור של הצוואר, אוקיי? אם הצוואר הוא כמו עמק, אז המיתר מתוח מעליו צורה ישרה, והדרך, המרחק הזה, זה מה שאתה רואה כאן. אוקיי. עכשיו, אני רוצה קצת להראות לכם איך אפשר קצת לקמת את הרליף הזה, אוקיי? כי עשינו הרבה גיטר, או דיברנו על זה, אבל פעם לא... ראיתי לכם שיטה שבאמת אפשר לקמת חוץ מהעניין של הסרגל, אוקיי? אז מה שאני עושה, הכנתי לעצמי איזה קובייה כזאת מספוג ואני רוצה לעשות איתכם ביחד משהו שתוכלו גם להשתמש בו אני אוהב לה, תראה, אני יכול להשתמש בסרגלים ומדידים וכאלה אני אוהב שיטות קצת יותר פיזיות אני אקרא לזה כי סרגל, אם אני מודד עם סרגל which is looks more sophisticated אבל זה ויזואלי, אוקיי? זה ויזואלי, וליפול בדיוק על השנתה, ולדעת עם המיתר, בדיוק בדיוק בקו איתה, זה מאוד תלוי גם כמה טוב אני רואה. עכשיו, אני לא אוהב שיטות שהן לא אבסולוטיות, או קרוב לאבסולוטיות, וזה לא אבסולוטי, כי מישהו אחד רואה ככה, מישהו אחר רואה אחרת, מאוד תלוי מאיזה זווית אני מסתכל. זה טוב בשביל כיוונים גסים. אני אוהב שיטות שהן קצת יותר פיזיות, אוקיי? לצורך העניין, אם אני אוהב לבדוק גובה, אז אני אוהב לקחת מפתח אלן, שהוא בצורה שהיא מאוד נוחה לעבוד איתה, צורה של מין וו כזו, כן. אני יודע מה הרובי שלו, ואני אוהב להעביר בין המיתר לסריג לצורך העניין. אתה רואה את זה כאן, שימון? כן. עכשיו, זה לא תלוי מבט או הסתכלות או זווית ראייה. אני רואה שזה עובר חופשי, ואם אני אתחיל להנמיך ואני אראה שהאלן מתחיל להתחכך בין המיתר לסריג, אז אני יודע בוודאות מה המפתח שם, מה המרווח שם.
וזה לא קשור למדידה, זה כבר משהו שעבר או לא עבר, אוקיי? יפה, עכשיו אני רוצה, אז זה לצורך העניין, בעניין של גובה מיתרים כללי של כיוון אקשן באזור של האוקטבה הגבוהה. בואו נדבר רגע על כיוון של צוואר, אוקיי? מה שאני עושה, אני מייצר לעצמי כמו צורת וו כאלה, לצורך העניין, אני לוקח, אני אעשה את זה מחדש, אופה. אני אעשה את זה מחדש, אני רוצה שתראו ממש איך אני עושה את זה, כדי שתעשו גם אתם בבית, זה לא משהו מסובך מדי. לוקחים מיתר 0.9, אוקיי? ממש מיתר 0.9 שאתם קונים בחנות. איך אנחנו יכולים לשמש אפילו ספרים מסט מיתרים? חתיכה, כן, ספר. לא היה לי זמן לחפש ספר לפני הלייב, אז זה פשוט אני משחית איזה כמה מיתרים, אבל זה לא נורא. לא, זה בנוהל פה. כן. אז אני לוקח את החבר הזה, ויוצר אלן כזה, יוצר את הוו הזאת של האלן, אוקיי? אוקיי. עכשיו, אני יודע בוודאות שהעובי שלו הוא 0.9, אוקיי? עכשיו, מה זה 0.9? כולנו הולכים לחנות ובקשים מיתר 0.9, מיתר 0.10. לא כולם יודעים מה המשמעות של זה. אז בואו נסביר רגע, גם את ה-obvious, אוקיי? מדובר באלפיות, אלפיות האינץ', אוקיי? לוקחים אינץ', שזה 2.54 סנטימטר, אינץ', מחלקים אותו לאלף, זה 9 יחידות מתוך ה... 9 אלפיות אינץ'. כן. זה ה-obvious הזה, אוקיי? כן, חלקי אלף אינץ'. בדיוק, אני שם אותו כאן, כתבתי 0.9 עם הכתב הנוראי שלי, ואני תוקע את זה כאן. אותו דבר עכשיו אני אעשה עם 0.12. אוקיי? לוקח את הקצה של המיתר. אותו סיפור. עכשיו אני יודע שיש לי פה מדיד שהוא יותר עבה. כלומר, המטרה כאן היא להסתכל על הדברים שסביבנו, לא בצורה שגרתית. אני כבר לא מתייחס אליו כאל מיתר, אני מתייחס אליו כאל פילר גייג', כאל מדיד. אוקיי? עכשיו אני יודע שהמדיד הזה הוא 12. אוקיי? אני תוקע אותו פה ליד 12. אותו דבר עכשיו אני אעשה עם 22. יש לי פה פליין סטרינג 22. אוקיי, זה חתיכת פליין סטרינג שמטליסטים אוהבים להשתמש כמיתר G. עידור לוי רושם, אם אפשר את השריות שאתה זורק. בטח, בטח, אני אעשה לך דוגי ביי. כנל, מעקם אותו, והנה הלי מדיד, אוקיי? 22 אלפיות, אתה יכול לראות, אגב, את ההבדלים בעובי. תסתכל את ה... טוב, זה 9, 12. 22. זהו, 22 כמו, מתחיל לראות כמו מתחיל לנמדי. כן, כן, ממש ככה. ואני אקח גם 26. אני רוצה קפיצות של כמה אלפיות בין מדיד למדיד, כדי שאני אוכל לקבל כמה פילים של מרווח, של מפתח, אוקיי? ואני אקח את ה-26 הנחמד הזה, שהוא כבר ממש חתיכת חוט פלדה, זה כאילו... כן. זה כבר פחות מרגיש לו מיתר, זה ממש... משהו כזה. אז אתה מותח אותו. כן, אז אתה מותח אותו, נכון. תיאורטית אתה יכול גם לקחת מפתח אל ולמתוח אותו ממש טוב, הוא הופך כמו להיות מיתר. תיאורטית, כן. אז הנה, זה היה 26, אוקיי? כן. אז הנה, אני שם אותו פה. ואני אשים את כל השאריות כאן. זהו, אני חייב שתות מה קפה, כי יום חמישי בערב עבדתי קשה שבוע. עמדנו קשה, אני מבקש. נכון, שמעון, הדרתי אותך שוב. ואני מבקש סליחה, שמעון, אני מבקש סליחה. תודה. תודה, תודה. דע לך שלטעות זה אנושי ולסלוח זה אלוהי. עכשיו, למה עשיתי את כל הסיפור הזה, אוקיי? אני רוצה בעצם להראות לכם שיטה שהיא לא לצוות את הצוואר כמו שאנחנו עושים, אלא ממש להראות לכם איך זה נראה. אני אנמיך עוד טיפה את המוזיקה. מאוד נהנה מ-Yes, אבל אני לא שומע את עצמי חושב. אז ככה, אם אני רוצה למדוד בעצם את הרליף, את השחרור של הצוואר, את העוקם צוואר, אני לא רוצה את הגובה שענת מייצר לי. זה גובה מלאכותי מבחינתי, שהוא לא מעניין אותי במדידה כזאת. להפך, אני לא רוצה להתחשב בו. אז אני שם קאפו בשריג הראשון. נראה לכם מצחיק קאפו על בס, נכון? אבל זה עובד. anyway, ואז אני אקח צורך העניין, אני אתחיל מ-12, כי אני ראיתי כבר את האובי, את המרווח שיש לי שם. אני יודע ש-12 בטוח יעבור, אבל 9 בטוח היה עובר, אז אין שום טעם בכלל להתחיל איתו. ואני אלחץ על מיתר שהוא קרוב לסנטר ליין, מיתר A, ואני איפשהו באמצע בין ה-14 לראשון, נגיד 7-8 כזה, אתה רואה, אני מתחיל להעביר אותו. אני אשים גם משקפיים, כי אני גם מרגיש את זה וגם רואה את זה. אתה רואה, אני מעביר אותו ממש בחריץ, ואני רואה שהוא עובר חופשי, כלומר אין לו שום... הוא עובר חופשי, אין לו שום משהו שמתחכך שם. זאת אומרת שעכשיו בוודאות... בוודאות זה יותר מ-12. כן. אוקיי?
טוב, הקפיצה הבאה היא כבר קפיצה גבוהה, ל-22, עלינו ב-10 אלפיות, אבל בוא נראה מה זה עושה. תראה, 22, שים לב, הוא עובר דחוק ואפילו טיפה למרים את המיתר. אתה רואה? שומעים קצת... טיפה את הרשרוש שלו. אפילו שומעים את הרשרוש. עכשיו, זה בעצם נותן לי, זה אומר שאנחנו בסביבות ה-20 אלפיות נגיד, אוקיי? כי אם אני רואה ש-22 עבר טייט ואפילו טיפה ירים את המיתר, אז אפשר להתווכח על זה, 19 אלפיות, 20 אלפיות, זה קצת פחות מ-22, אוקיי? אבל יותר מ-12 בטוח. פה כבר גם נכנס הקטע של פיל. לי חשוב לדעת את זה, כי אני עכשיו הולך לכוון צוואר, וזה צוואר שהוא קצת טריקי. אגב, סיוט של סטאפיסטים, אז הצוואר הזה הוא קצת סיוט של סטאפיסטים. ומאוד מאוד חשוב לי לדעת איפה התחלתי. מאוד חשוב לי לדעת מה הייתה הסטארטינג פוינט שלי, מאיפה התחלתי, אם אני רוצה לחזור לשם, אתה יודע, זה כמו בניווטים, שבצוואר אומרים לנו, אם אתה מתברבר, אז תמיד תחזור לנקודה האחרונה שבה היית בטוח שאתה יודע איפה אתה נמצא. אז לוקחים מדידה לפני שמתחילים, אוקיי? זהו, תראה, 26 כבר מיותר לעשות, אבל בוא נעשה רק בשביל הקטע ותראה כמה הוא מרים את המיתר. עכשיו הוא ממש מרים את המיתר. ושומעים אותו מתחכך. ממש שומעים את הזנג הזה, בדיוק. אז 26 זה ממש לא. אבל עדיין, תראה, בבסים, נגיד בחשמליות, אייבנזים, בכלל חשמליות, אקוסטיות, אני על שוט פור הסטרייט נק, אני אלך על צוואר כמעט ישר, אולי 9 אלפיות רליף, 12 אלפיות אם אני ממש רוצה לפרגן. רוב האנשים אוהבים סטאפ נמוך, אוקיי? גם בבאסים, שוב, רוב האנשים אוהבים סטאפ יחסית נמוך. העניין הוא שמיתרי באס עושים יותר דרך בתנועה שלהם, אוקיי? הם יותר מצליפים בסריגים, אז הם צריכים טיפה יותר מרווח. אני עדיין אתחיל מצוואר כמעט ישר, ואז אני לפי הסאונד, אם אני מקבל באזינג, אני אתחיל טיפה להרפות ולראות איפה אני נמצא, אוקיי? יש בסיסטים שנגיד אוהבים אקשן טיפה יותר גבוה, סבבה, אז אפשר לתת להם רליף יותר גבוה. עדיין אני לא רוצה להיות באזורים של ה-22, 26, זה המון רליף, אוקיי? זה המון שחרור. סבבה, דבר הבא שאני אבדוק, אחרי שבדקתי עוקם צוואר, אז עכשיו התנועה הזאת יותר ברורה לכם, נכון? כלומר, ככה אני רק מקבל איזושהי התרשמות, ועל בסיס מה שאני רואה וניסיון אני יודע בערך איפה אני נמצא. אבל אם אני רוצה ממש לכמת את זה, אז אני משתמש במדידים שעוברים או לא עוברים, אוקיי? פילר גייג'ז, שהם תוצרת בית וכל אחד יכול לעשות כאלה. אגב, אתם יכולים לעשות בכל מידה, כל מידה שבא לכם. עוד מעט אתם תראו שאני אשתמש בפילר גייג'ז בעוד צורה, אוקיי? לעוד אזור. עכשיו אני אקח מפתח הלן שהוא 2 מילימטר, שזה גובה שהוא סבבה לאזור האוקטבה הגבוהה, בכיוון של בסים, ואני אעשה את זה נגיד באזור השריג ה-17, אני רוצה לראות איך הוא עובר. אני רואה שהוא, אתה רואה, הוא ממש עובר יפה, כלומר הוא ממש מרים טיפה, כלומר זה 2 מילימטר מה שהולך כאן. אוקיי? ואני אבדוק גם את הקצה השני, ואני רואה שבמי הגובה הרבה יותר גבוה. כן, רואים שאתה מתאמץ להגיע למיתר. כן, עכשיו אני אגיד לך, גם בשני מילימטר זה גובה מספיק גבוה כדי שהדבר הזה לא יזמזם ככה. כלומר, זה נותן לי אינדיקציה שיש כאן בעיה. אוקיי. עכשיו, ברגע שאני רואה אקשן יחסית נמוך ועם רליף כזה גבוה, אז אני מצפה לראות זמזומים באוקטבה הגבוהה. אוקיי? אז אני כבר יודע עכשיו שזה לא מדובר בהכרח בחוסר דיוק של האוקטבה, מבחינת הסריגים שלה, אלא זה סטאפ שהוא לא נכון, צוואר רפוי מאוד, ואז כדי לייצר הנמכה, הגשר הזה קצת הורד, ואז קיבלנו את הבאזים האלה. אז עכשיו בואו נעשה את הפעולה ההפוכה, אוקיי? בואו נסדר את זה, בואו נתקן את זה, בואו נייצר פה סטאפ חדש, אוקיי? עכשיו ככה, מה שאני הולך לעשות, נפתח את הטראס קאבר. פתיחת טראס קאבר, תראה איזה גודל. כן. שזה האיקוני, זה ה... זהו, אתה... אם אין לך ספק שראית את הבודי הזה, אז עכשיו אין לך ספק. לא, אין לך ספק. טוב, כמו כולם, גם אני קצת מקורר. מזגנים הורגים אותי. ככה זה בקיץ הישראלי. כן, אתה עובר מחום למזגנים וחוזר חלילה. וזה עושה דברים בגרון. אוקיי, טאדאם, ריקנבקר, שני טראס רודים. בוא ננסה לתפוס את זה. אוקיי, מעטות הגיטרות, באמת, מעטות, אולי יש עוד חברה אחת, אולי.
גם זוכר שהיה איזה מישהו ששאל באחד הלייבים לגבי כן. דאבל טרוס. דאבל טרוס, טרס. אני אגיד לך את האמת, אני חושב שפשוט הדיזיין הזה, שווה לבדוק אגב מתי הדיזיין הזה יצא, אני לא סגור על זה, אבל זה מין מחשבה לשים שניים, אוקיי? עובדתית, רוב הגיטרות בעולם לא עם שניים וזה עובד פצצה, אוקיי? ויש היום גם גיטרות שהן בכלל בלי, שהן עם איזה גרפית או איזה פלדה מאוד חזקה באמצע ושומרות על כמעט אפס רליף והכל בסדר. הקטע הזה של שניים לדעתי די מסבך פה את הסיטואציה, אבל מצד שני זה חלק מהדיזיין שהוא חיה מוזרה כזאת של הגיטרה הזאת ונותן את הסאונד המיוחד, אוקיי? אני חושב שמה שעבר להם בראש זה בעצם לתת לסטאפ גאי להתמודד עם מה שנקרא פיתול של הצוואר, אוקיי? מעבר לזה, לעובדה של הצוואר יש כיפוף, רליף או בקבור, לצוואר יש גם פיתול, אוקיי? ברגע שאתה לוקח את המרחק הזה של ההדסטוק, וסתם, גיטרות הדלס, למה חשבו על הקונספט, מעבר לנק דייב, זה גם עניין של נק וורפ, אוקיי? ברגע שאתה מושך מיתרים שמייצרים משקלים שונים לנקודות שונות, שזה מאוד מאוד לא סימטרי, כאן הוא מושך, סתם אני אומר, כאן הוא מושך 20, כאן הוא מושך 30 בנקודה אחרת, כאן הוא מושך גם 20, פה הוא מושך 35. המשיכות השונות האלה יוצרות איזשהו פיתול לצוואר, אוקיי? הפיתול הזה יוצר בזים ואזורים שהם, כלומר, יוצר חוסר דיוק בסריגים. הפיתול הזה נראה... מעניין, אז זה... כן, נראה... זה בעצם כדי לפצות על רובעים שונים במיתרים. נראה ככה, אוקיי? ככה אתה סרגל. אז גם אם הסריגים שלך מדויקים, אתה רואה? כן. מעבר לעובדה שיש לך נק רליף או בואו, יש לך גם את הפיתול. זה דבר שלא מתייחסים אליו כמעט. כן. אבל הוא קיים. אז גם אם הסריגים שלך מדויקים, אבל יש לך פתאום פיתול, אז נוצר לך אזורים גבוהים ואזורים נמוכים. וזה יוצר בעיות חדשות. אוקיי? אוקיי. אני חושב שלזה, שוב, לא דיברתי עם אף אחד בשנות ה-60 שזה יצא, או 50, או you name it, אני לא יודע מתי זה יצא. אבל לדעתי חשבו להתמודד עם הדבר הזה. זהו, אז בוא נעשה ככה. מעניין, דרך אגב, שאלה שלי עולה לראש. כן. איך הפיתול הזה בא לידי ביטוי כשאנחנו מדברים על דברים שהם מדודים, כמו הרדיוס של הסריגים או הנאט וכאלה? כן, זה פחות משנה את הרדיוס, אבל זה משנה, תראה. תסתכל על הסרגל הזה, תראה מה קורה שאתה מפתל אותו. אתה יוצר אזורים נמוכים ואזורים גבוהים, אוקיי? וכאשר צוואר אתה צריך שהכל יהיה, כלומר שהמיתרים ישבו על סריגים שהם even, כן. והם יהיו מדויקים. אבל אם מה שהסריגים מותקנים עליו מפותל, אז אתה כבר יוצר גבעות ועמקים. זה בעיה של פנדר מצורך העניין. העניין של הפיתול של הצוואר, אוקיי? גיטרות הדלס, בגלל שהמיתרים מתחילים מאותה נקודה בדיוק, אוקיי? והם מושכים את הצוואר מאותה נקודה בדיוק, אמנם עם מתחים שונים, זה מונע את הסיפור של פיתול צוואר. זה גיטרות שיכולות להיות הרבה הרבה יותר מדויקות, כמובן בונים אותה מדויק. אז ככה, מה שאני אעשה עכשיו, אני רוצה לראות איך הנאטים האלה של המנגנון מתח צוואר, איך הם מרגישים, לפני שאני עוד עושה משהו, אוקיי? אני רואה שהנאט הזה מרגיש... הוא זז סבבה, לא נוקשה. אתה רואה את זה? הוא לא נוקשה, הוא הולך חלק, הוא סבבי לגמרי. וזה, אני רואה שהוא ממש, כאילו לא נותן בכלל את המתח שלו. זה לא אומר שהוא שבור או משהו, זה אומר שהוא פשוט בניוטרל. הוא לא נותן, הוא לא מוריד, לא מוסיף. כאילו אין עליו מאמץ. אין עליו מאמץ. מה שאני רוצה לעשות כדי לבטל את הבואו הזה, אוקיי, אני קודם כל טיפה ירפה מיתרים, אני לא רוצה לתת לטרסורדים האלה לעבוד קשה. אני רוצה לתת להם לעבוד כנגד כלום, כנגד אוויר, אוקיי? לא רוצה מתח מיתרים כרגע, אז הרפאתי את המיתרים. קודם כל אני אעדק את הטרס שהוא בניוטרל, עד שאני ארגיש טיפה התנגדות, אוקיי? עשיתי את זה. ועכשיו אני אקח את הטרס השני, ועכשיו אני... ואז אני אקח עוד פעם מדידות. אוקיי. תכף נדבר גם על השתי יציאות האלה. כן, זה בגלל זה. וגם כן, כן. זה חיה אחרת. זה חיה אחרת. זה לא משהו ש... יש להם ראש אחר, דיזיין אחר. דברים שאתה לא יכול לחשוב עליהם. תרבות אחרת לגמרי. דברים שאתה לא יכול לחשוב עליהם בעידן הזה. כן.
רוב הדברים לא שרדו את האבולוציה, אבל... אבל הדגם כולו כן שרד, אז זה מגניב. כן, יש מתכונים שאתה לא יכול לגעת בהם. נכון. זה סוג של סברינה. זה מה-80s, אבל זה ממש טעים. כן. טוב. מזכיר לכולם שאם יש לכם שאלות בכל שלב, בכל רגע נתון, אתם מוזמנים לשאול, נענה עליהם באהבה. אוקיי. וריקנבאקר זה בסטון דימה. זה מה שיש לי להגיד. אחת אחים. אמרתי לך, שאני רואה בסיסט עם ריק, he's got my attention. לגמרי. הוא עוד לא עשה כלום, הוא על הבמה עם הדבר הזה, עם החיה הזאת. אתה כבר יודע שהולך לקרות משהו. אני כבר איתו. אין מה לעשות, גם אני חולה גדי לי, אז זה צרוב לי, הצורה הזאת. כאילו, גם כשאני רואה את חמי בארץ מנגן עם ריק, זה אין מה לעשות, יש לי איזה... זה עושה, זה מכניס אותך למוד מסוים. כן. אוקיי, טיפה מתחתי את שני הטרסים, אני עדיין לא יודע מה כל אחד תורם שם. אני רוצה ללמוד אותם, ללמוד את ההתנהגות שלהם ביחד. זה כבר לא טרס אחד, יש פה דואו. אנחנו צריכים לראות מה שניהם עושים ומה שניהם תורמים או לא תורמים לפיתול של הצוואר, כי זה בעצם התפקיד שלהם. דבר ראשון שאני אעשה, אני אסתכל בצורה הוויזואלית שלי, ואז אני גם, אולי כדאי שתבוא מאותו צד כדי שתוכל לראות את זה. אני גם יניח שוב פעם את הקרית ואני אחפש ריקוד ונראה אם אני מקבל ריקוד. אני רואה שאני עדיין לא מקבל ריקוד, אני אנסה לעזור לו. רק אם אני עוזר לו ממש ממש אני מקבל ריקוד. כלומר, אני עוזר לו בצורה קיצונית. קיצונית, כן? זה עדינות, אבל לצוואר זה... כן. אוקיי? ואני אבדוק את זה גם בקצוות, כי אני מחפש פיתול, נכון? ואני אעשה את זה שוב. אני רוצה לראות גם בקצוות כמה אני צריך לעזור לצוואר כדי לקבל את הריקוד. כלומר, אם באזור של הבאסים אני צריך לעזור יותר או פחות מאשר הסנטרליין והאזור של הטרבל. אני רואה שהאזור של הטרבלים צריך טיפה יותר עזרה. ככה מרגיש לי כרגע, אני עדיין לא בטוח בזה. מה שאני אעשה שוב זה סימקה פה. עכשיו, חבר'ה, באומנות הזאת של סטאפ ובכלל טיפול בגיטרות, יש... זה מאוד מתאים לאנשים כמוני עם OCD. אתה רואה, יש לנו פה את ההבחנה... כל הזמן מדבר על זה, אף פעם מברק את זה. כן, ההבחנה הקלינית שלי על הקיר. למה? כי יש פה המון רפטטיביות, כלומר אתה... עושה משהו, מודד אותו, עושה משהו, מודד אותו. אתה כל הזמן, אתה הולך בהדרגה ומודד דברים וחוזר לאותה נקודה. כלומר, אם אתה בן אדם שממהר קדימה, that's not the way to go, לגמרי לא. כלומר, הקטע הזה של טסטינג, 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 צ'קינג, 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 הוא מה שמבטיח סטאפ טוב. אגב, גם לחיים, למיליון דברים, אבל זה מתיש. אז מה שאני אעשה עכשיו, היות ואני יודע ש... 22 עבר טייט, נכון? נכון. בוא נלך כבר על 12, 22 בטוח עכשיו יהיה עבור צפוף. שוב, אני הולך פה על שריג 14, אזור האמצע, ואני רוצה להעביר אותו פה 7, 8, אני רואה ש-12 עובר טייט. כן? עובר טייט. אתה יכול לשמוע את הזנג-זנג, אני חושב. כן, שומעים קצת. עכשיו, אותו דבר אני אעשה גם במיתר מי, אני רוצה לראות מה זה עשה. כלומר, איך כל אחד מהטרס רודים תורם לפיתול, בסדר? וכאן אני רואה, תראה, דוגמה, במי הוא יותר טייט מאשר ב-A. כלומר, הרליף פה הוא יותר נמוך מאשר בסנטר. בואו נראה מה קורה בצד השני. פה הוא אפילו יותר טייט. ואז אני אשווה בעצם מה קורה שריג 7, נגיד 6 ו-7, שזה בערך האמצע. בשתי הקצוות. ואני רואה שהם די דומים באזור של הטרבלים טיפה יותר טייט. אוקיי? עכשיו שוב, זה מוכיח את היעילות של פילר גייג' כי לצורך העניין, אם הייתי עושה את זה ויזואלית עם סרגל, אז גם העובי של המיתר הוא דבר מאוד מבלבל. אתה לא יכול להתייחס לתחתית של מיתר, וזה מה שאתה צריך להתייחס. נורא קשה, כלומר, אתה שם סרגל ואתה רואה, מה אתה רואה? אתה רואה לאן הטופ של המיתר מגיע. כן. ובמיתר דק יותר, אז הטופ כבר אחר, נכון? כי העובי משפיע פה. אבל פילר גייג' אין משחקים, כלומר, עובר או לא עובר, ואתה ממש מרגיש את זה, שאתה... לא, אתה בעצם מפשט את זה. לגמרי. אז עכשיו תראה, בוא נגיד שהשגתי רליף של 12 אלפיות, אני רוצה עוד טיפה. אני רוצה להגיע, כמו הבדיקות שאנחנו תמיד עושים, עושים הכל לעומת צוואר ישר. אני רוצה לקחת את הגיטרה, מבחן קצוות, רוצה לקחת את הגיטרה לאיזשהו קצה, ואיזשהו מצב אקסטרים, אג'י כזה, ועל בסיסו לבדוק
גבעים בנת, ואם אני אסדר את הגובה כאן, אז אני רוצה לראות אם זה עדיין מזמזם לי, כל מיני דברים מהסוג הזה. אז 12 אלפיות דווקא מחמיא לבסים, אבל אני לא רוצה להישאר שם עכשיו, אוקיי? אוקיי. ואני גם רוצה לראות, עדיין מעניין אותי לראות מה כל טרס כאן תורם לעוקם צוואר הכללי ולנק וורפ, לפיתול. אוקיי. אז אני שוב פעם הולך ל... עוד פעם אני מרפא. אני יכול לעשות את זה עם סטרינג טנשן, אני לא רוצה, כי אני רוצה לתת לטרסים לקחת את זה בהליכה. אז זה עוד קצת עבודה מצידי להרפות, זה לא נורא, כלומר... כן. יש שאלות? כן. כן, בבקשה. עמית אוריה שואל... מה השם שוב? סליחה? עמית אוריה. היי עמית אוריה, מה שלומך? איך יודעים אם הטנשן גבוה מדי באקוסטיק? אני חושד אבל לא בטוח. הטנשן, אתה מתכוון טנשן לגיטרה קשה לך, אתה מתכוון... עובי מיתרים, אתה מתכוון גובה מיתרים, תהיה קצת יותר ספציפי. בדיוק. טנשן זה משהו שהוא נתון שהמיתרים מייצרים. איך זה מרגיש לך, יכול להיות מהרבה, כלומר, מהרבה משתנים. זהו, איך יודעים אם הטנשן גובה מדי באקוסטית, אם מדובר על המיתרים, זה פשוט אם קשה לך מדי נגן. לא, אבל תראה, אתה יכול לקחת סט 12 על סטאפ מדהים וזה ירגיש לך 10. אתה יכול לקחת סט 10 על סטאפ בעייתי וזה ירגיש לך 13. אז הטנשן הוא לא רק הטנשן האובייקטיבי, כמה בפועל המיתרים מושכים, אלא הוא גם הטנשן של איך אתה חווה אותו, איך אתה מרגיש אותו. אוקיי, אז אני אתקן... הגריפ שיש לך עליו, אתה מבין? אז אני אתקן, הוא אומר גובה מיתרים, אז הכוונה כנראה... אקשן. אז אולי התכוון לאקשן, בדיוק. אקשן גבוה מדי. תראה, אולי שווה שתחזור לה, כדי שנוכל להמשיך כאן. לפני כמה לייבים עשינו על אקוסטית, של פנדר, נחמדה כזאת, 3-4 שבועות. אתה תראה שם הכל. תראה את זה שם, אנחנו נעשה עוד אקוסטיות, אז יש למה לצפות. מה שאני אעשה עכשיו, היות ואני הרגשתי שבאזור של הטרבלים היה טיפה יותר טייט, אז אני פחות אתן לו את הסיבוב, אני אתן יותר לאזור של הבאסים. סליחה, לבאסים אז אתה נוגע בטרס הימני בעצם. הימני, ופה אני אתן איזה נגיעה עונת כזה, אני אלך איתם ביחסים קצת יותר עדינים, אוקיי? כמו לגדל תאומים לעומת ילד יחיד, אה? לא גידלתי תאומים, מעולם. יש לי 3 ילדים וזה מאתגר בפני עצמו, תאמין לי. כמו 3 טרסורדים. אוי ואבוי. נעזוב את זה שם. חוזרים לסיוט של סטאפיסטי. אני לא אוהב את המילה סטאפיסט, אבל זה נדבר פעם אחרת. anyway, שוב, מכוונים. עכשיו, את כל הדבר הזה אני עושה על בסיס המיתרים הישנים עדיין, אני עדיין לא מחליף מיתרים, אני לא רץ להחליף מיתרים, זה... יש עוד חזון למועד, מה שנקרא. המיתרים האלה במצב מספיק טוב כדי לקבל אינדיקציות מהן, וזה מה שאני צריך כרגע. אני לא מחפש כרגע את צי הסאונד, וזה לא מעניין אותי בשלב זה. כרגע אני רוצה למדוד גבעים, והמיתרים האלה נותנים לי את כל האפשרות. זה אפילו שאני מכוון, זה... נשמעת כמו ריק, כאילו, לא יעזור. הנה, אני שומע שדוגמה... מבזבזת, מזמזמת באזור של הסרצרים הגבוהים. מתקצקת. כן. לא, זה פה כבר אין צקצוקים, פה יש זמזומים, חביבי. תחזור לשם, שמעון. בוא נראה שוב מה... מה השגנו במהלך האחרון, אוקיי? אוקיי, מניח סרגל בסנטר ליין, אין לי ריקוד, אפילו עם המשקל של הצוואר. חבר'ה, זה נשמע לכם דמיוני, אבל המשקל של הצוואר גם נחשב. יש פה משהו שמושך כלפי מטה, אנחנו עדיין, אנחנו לא בזירו גרביטי, אוקיי? אני רואה שאין לי ריקוד, ואם אני עוזר, אני מתחיל. עכשיו אני צריך לעזור הרבה פחות, חצי דרך אני עושה ואני כבר מקבל ריקוד. אותו דבר אני אעשה בקצה של הטרבלים. אגב, זה לא דבר שהייתי עושה בבאסים רגילות, אולי כן הייתי עושה, אבל לא בכזאת אובססיביות. כלומר, הייתי בודק פעם אחת את הקצוות. פה אני עושה את זה ממש באובססיביות, כי יש לי שני טרסורדים, אז אני רוצה לטפל בוורפ, בפיתול שהם יוצרים. אוקיי? כנ"ל כאן, אני רואה שאין לי עדיין ריקוד, אבל הרבה פחות עזרה ואני מגיע לריקוד. קודם הייתי צריך ממש לדחוף איזה 10 סנטימטר למטה. וכנ"ל בבאסים. אוקיי, ועכשיו, אז בדקנו ויזואלית, בדקנו עם סרגל, עכשיו נבדוק עם פילר גייג', נכון? אז קודם עברנו עם 12, בוא שמעון תראה. אני איתך. הייתי.
היית נורא סקרן קודם לגבי המיתרים, מה אני הולך לעשות איתם. כן, נכון, לגבי ה... אני רוצה להגיד לך שסקרנות זה תכונה מאוד חזקה שלך. אם אני אומר לך, שימון, אני אראה לך משהו, אתה לא יכול להמשיך ביום. אני לא. אתה לא יכול, אתה חייב לדעת. כזה. זה חמוד. זה קצת תכונה של חתול, זה ממש חמוד. זה למה אני, אתה יודע, זה למה אני מאחורי המצלמה, כדי שיכול לחפש. כן, כן. כן, מאחורי המצלמה צריך מישהו סקרן, בדיוק, נכון. אוקיי, אני הולך על 9 עכשיו. באותו דבר, חבר'ה. קסים, OCD, צריך לבדוק הכל. הרבה פעמים, ועכשיו אני לוקח את 9 ואני בודק באותם אזורים, ואני רוצה לראות מה קרה פה. אגב, רואה בגלל שהקונספט הזה כל כך, כל כך אנאורתודוקסי נקרא לזה, מזכיר למי שעכשיו יחסית לא מזמן יצטרף ללייב, אנחנו משתמשים באשכרה מיתרים של גיטרה, בתור פילר גייג'ז. בעצם אבי לקח פה מיתר נגיד של 0.9 ומשתמש פה בתור מדיד. כן. כזה. אגב, לא שיטה שאני המצאתי אני חושב, אבל היא לא נפוצה מספיק בעיניי. זהו, זה לא שיטה ש... כן, היא לא נפוצה מספיק. אנשים מאוד אוהבים לעבוד עם סרגלים, אני מתחרפן מזה. כי אני חושב שזה מאוד לא מדויק, מאוד. כי זה ויזואלי, זה לא פיזי. אוקיי, בוא תראה, ה-0.9 עובר טייט. נותן לי זנג, אתה שומע את הזנג? כן. שומע זנג? בוא נראה קצוות. אופה, בבסים ממש קיבלתי. אוקיי, בוא נראה פה, כנל בטרבלים. האמת שהטרבלים, ועכשיו תראו איזה יופי, אני יכול עכשיו גם להשוות, עם סרגל אין שום סיכוי שהייתי משווה, אוקיי? אני יכול להשוות, וזה ממש מזרים לי את המידע לאצבעות, כי אני מרגיש את הזנג, הוא מרוטט לי ליד, ואני יכול להרגיש כמה הוא עשה את זה, מעבר לעובדה שאני רואה, אוקיי? כן? מישהו רשם? משהו, גל לוי רושם, אשתי אתה זרועת אותי עם הספוג והחתיכות של המיתרים. בסדר. אשתי התרגלה. כשאתה מחזיק קרקן בייקר בבית, נראה לי שיש לך צרות יותר גדולות להסביר לאשתך מאשר ספוג והמיתרים. anyway, שימון, בוא תראה, אז פה אני מרגיש שהצלחתי להגיע לאיזושהי סיטואציה שבה האזור של הטרבלים והאזור של הבאסים מרגישים די דומה מבחינת הרליף. אני פשוט מרגיש את זה ורואה את זה. אולי אפילו הטרבלים טיפה לצריכים יותר, טיפה יותר עזרה. אוקיי? עכשיו אני אלך ויעשה עוד סיבוב. אז הפעם רשמתי לעצמי איזה הערה בראש שאני הולך לתת לטרבלים עוד קצת, אוקיי? קצת אקסטרה מאשר לבאסים. מרפא את המיתרים. אוקיי? לוקח את החבר הזה, נותן בעדינות. זהו, ומותח. עכשיו, היות ואני כבר יודע מקודם שהאזור של שהגשר הזה נמוך מדי, אז עוד לפני שאני מותח מיתרים אני קצת יעלה אותו. כי אני כבר רוצה לבטל קצת הזמזומים פה ולקבל גובה המיתרים יותר ריאלי. ראיתי שזה היה יותר באזור של הטרבלים, באזור של הבאסים היינו יותר גבוהים. אני זוכר את הדברים האלה, תוך כדי העבודה אני כבר מטפל בהם, אוקיי? או לפחות משפר כדי לקבל תמונה יותר ריאלית של איך זה אמור להיראות. זהו, אני מתחיל עם תוח. ככה לפי פיל, ואז אני משתמש בטיונרים. אוקיי, I think we're getting there, מה שנקרא. עוד פעם, חבר'ה, הטקסים הם מאוד חשובים. כל דבר לבדוק, אל תהיו בטוחים בכלום, זה נשמע נורא פרנואידי, אבל זה באמת ככה. כל דבר שאתה עושה, אתה צריך למדוד אותו, אתה צריך להבין מה השגת בו. בוא תראה, שימון, אנחנו רוקדים. בוא תראה. מה? אני נוגע, תראה, נגיעה. קבל, נגיעה. קודם אני צריך לדחוף את הצוואר עד פה, ממש. לתת לו ממש עזרה. עכשיו אני נותן משקלון קטן עם האצבע. יש לי ריקוד, אתה רוצה להראות לנו את הריקוד? כן. ריקוד לאור ירח. יש ריקוד, יש צלילים של רוקינג. בוא נראה איך זה קורה בצדדים. אז אין ריקוד אם אני לא עוזר. יש ריקוד אם אני עוזר. די דומה למה שקורה בסנטר ליין, צד שני. כנ"ל.
אני חושב שהצלחתי להשיג פיתול שהוא די דומה בשני הצדדים, כלומר, אפס פיתול, בעצם אין פיתול. אני, זה לא אבסולוטי. תכף אנחנו, המבחן האמיתי בסוף זה לנגן ולשמוע עם אזור מזמזם. דוגמה, עם האזור הזה מזמזם, אני יודע שיש לי קצת וורפ, אוקיי? זה בהנחה כמובן שהסריגים מדויקים, כי זה גם צריך להיות נתון בסיס, שהוא לא תמיד, אגב, קורה. אז ככה, מה שאני אעשה, אני אתן לו עוד אג'סטמנט קטנצ'יק, נקבל את הרוקינג בלי עזרה, ואז נתקדם משם. אוקיי? יש שאלות בינתיים? בינתיים לא. חברים, אם תשתפו את הווידאו, אנחנו מאוד נודה לכם. רוצים להגיע לעוד אנשים ושיהיה יותר נחמד. אני לא זוכר אם אמרתי את זה בלייב או שאמרתי לך את זה אישית, אבל כמו שהייתה פעם את התוכנית הזאת של הקוסם הזה, שהוא כאילו מראה את כל הטריקים מול המצלמה בשידור טלוויזיה. כן, אפילו זוכר את השם שלו, אחר לא, דייוויד קופרפילד? יכול להיות. לא זוכר, אין לי מושג, לא יודע. אני זוכר שאתה קוסם במסכה ממש כזה. אוקיי, נכון, נכון, נכון. שהוא לא היה מדבר, הוא היה רק מראה. כן, בדיוק, הוא כאילו מראה את הקסם. כי אני בעיקר מדבר, אבל... הוא מראה את הקסם, ואז אחרי זה בא ומראה חובר. ואז הורס את זה. הורס את זה. כן. שוב, מכוונים לפיץ'. מבט כזה בשיטה הזאת, ואז בשיטה הזאת. בוא נראה אם יש ריקוד בלי עזרה, ויש. יש. יש ריקוד בלי עזרה, כלומר הטרסים מייצרים אותו. ממש עכשיו נניח פה, תראה, ממש רק את המשקל של האצבע. אני מקבל ריקוד, כנ"ל באזור הזה. פה אני כבר מקבל ריקוד בלי עזרה, זה אומר שאולי זה טיפה מתוח מדי. אבל אני לא קופץ למסקנות, אני אנגן אותו בידע. כנ"ל הבאסים, ריקוד בלי עזרה. זה אומר שהשגנו קצת בקבואו, אבל אני אומר זה, אם צוואר שוכב, הגרביטציה עושה את שלה, זה אומר שאם אני בפליינג פוזישן, אני כנראה עם צוואר ישר לגמרי. כלומר, ככה זה צוואר ישר לגמרי. עכשיו, בואו בעצם נתחיל לשים את המידות של האקשן שאנחנו רוצים. אני החלטתי כרגע שזה צוואר ישר, בסדר? אם אנחנו ניתן עוד כיוון, עוד איזה אג'סטמנט קטן לצוואר או לא, נראה אחר כך. זה כבר יהיה בהחלטות של נגינה. נגינה והרגשה. פרמטרית הגענו, אוקיי? עכשיו, אני רוצה בעצם לכוון את הגובה של המיתרים. נגיד, אני לא רוצה להתייחס ללשון כל כך. שריג 16 נראה לי אזור סבבה. הקבעתי פה. גבוה מדי. כנ"ל פה. אז אני טיפה אנמיך. אוקיי? יש פה כזה אלן שנותן לי גובה גלובלי, ואז אני מעביר 2 מילימטר גובה, אוקיי? זה רק נותן לי משהו, איזה מדידה להתחיל איתה, זה לא אומר שאני חייב להישאר עם זה אחר כך. איזשהו מדידה שאני יכול לשחזר ולדעת איפה אני נמצא. כן, על בסים, אני טיפה להנמיך. כי הגבעתי, אז טיפה הגבעתי כנראה יותר מדי, נעזור לו קצת לרדת פיזית. אוקיי, אני רואה שהשני מילימטר עובר טייט בטרבלים, ובבאסים הוא... יש לו קצת מרווח, ואני האמת שאני אוהב את זה, כי הבאסים צריכים להיות טיפה יותר קבועים. עכשיו בוא נראה אם יש לנו את הזמזום המעצבן. איי, הוא הלך. איזה יופי, נקן. נקי. והאקשן הרבה יותר נמוך, כלומר, השגנו תמונה הפוכה. אקשן קודם היה גבוה, עם המון זמזומים באוקטבה העליונה שכמעט לא נגנה. ועכשיו יש לנו אקשן שהוא מאוד איבן, אתה יכול לראות את זה. תראה אותו. תעלה כזה, תרד. כן, סך הכל מאוד... כן, מאוד אחיד, מאוד בלנסט כזה. אוקיי? ואוקטבה העליונה שמנגנת פרפקט. ומרגישה נמוכה. אז אני כבר די שם, אוקיי? אני כבר די בסטאפ שאני רוצה להיות בו, אוקיי? עכשיו אני רוצה לבדוק עוד כמה דברים. אז קודם כל, אחרי שכיוונתי את הגובה הזה, זה השפיע לי על הפיץ' ללא ספק. אז אני רוצה לבדוק שאני נמצא בפיץ', כי כל דבר שאני עושה, אני רוצה לבדוק שאני נמצא בפיץ'. הנה, ג'י קצת ירד. הנה, טוב, אימא לבקר אותנו.
דופי! דופי זה הקמע. גמרי. טוב. נכון שלקבוצות כדורגל יש קמע, תרנגול או תמנון, אני יודע. דופי זה הקמע שלנו. אגב, הוא התבייש והלך עכשיו. הוא תמיד, כן, הוא כזה, הוא בא, מראה את עצמו, הולך, זה... נושא גנוב את ההצגה, זה קל. anyway, צוואר almost straight לגמרי, כלומר straight, כי החלטתי, אני בודק את המעבר של זה, ואז אני אבדוק עוד משהו, אוקיי? עכשיו אני הולך למבחן המציאות. עד עכשיו מדדנו והכל היה נורא נורא פרמטרי. מבחן המציאות זה לנגן, לראות מה זה עושה, אוקיי? אז קודם כל נשמע אותם פתוחים. עכשיו אני מזכיר, זה מצב קצה, צוואר ישר, אנחנו לא באמת רוצים להישאר שם, אוקיי? יש אגב בסיסטים שאני מכיר שמנגנים על גובה אפס, חבל על הזמן, אבל רוב הבסיסטים ובמיוחד בסטייל כאלה של גיטרות שנותנים כזה רוק ורוצים טיפה יותר רליף, טיפה יותר מרווח, טיפה גיטרה יותר בסית ופחות מזמזמת, אוקיי? אבל אני כן רוצה לשמוע את הקצוות עכשיו, פתוחים נגנים טוב, ותכף גם כאן ניקח מדידה ונראה שהכל בסדר. עכשיו תראה, אני מנגן, מתחיל שריג ראשון, ואני שומע שיש לי קצת בזים באזור תחילת הצוואר, שנגמרים פה, איפשהו פה הם נגמרים. אוקיי. פה מתחיל ניקיון. הדבר הזה ישר אני חושד בזה שהטרס הזה קצת, הטרס השמאלי טיפה מתוח מדי. אוקיי? אז הנה, קיבלתי אינדיקציה שהיא כבר לא מדידות ולא מיתרים ולא שום דבר. אשכרה לנגן, אוקיי? ואז אני רושם לעצמי הערה, אוקיי, השריג, המיתר הראשון מזמזם באוקטבה הנמוכה, אוקיי? רשמתי לעצמי הערה. בואו נבדוק את מיתר D. אגב, אני לא אעשה שום שינוי עכשיו, אני אעשה את זה על המיתרים החדשים, כי יכול להיות שהמיתרים החדשים זה יתנהג קצת אחרת. אוקיי. אוקיי? מיתרים שהם, הם לא כאלה ישנים למען האמת, הם בני חודשיים, הם טובים לי לקחת מדידות ולהגיע לאיזשהו טמפלייט של סטאפ. אבל את הפיינים, הסופיים, סופיים, אוקטב או דברים מהסוג הזה, אני תמיד אעשה על המיתרים החדשים. כי זה האינדיקציה האמיתית. טיפה לזמזומים באוקטב הנמוכה. טוב, הגיוני בפוזיציה של ה... לא, ודווקא הבאסים די נקי. כלומר, יש לי איזשהו פיתול קטן. לכיוון הטרבלים, אוקיי? אוקיי. בעצם כשאני חושב על זה, זה ככה. כלומר, הטרבלים יותר מתוחים. זהו, שמעון, תספר לי משהו. איך היה השבוע שלך? אני שבוע סבבה בסך הכל. כן? סבבה הרבה. קרת הופעה שהייתה לי אתמול. מה אני יכול לספר לך? זוכר שהבאתי לך את הגיטרה אתמול, אמרתי לך שהיה לי קצת בעיה באלקטרוניקה. כן, זה הסתדר, הכל היה טוב? הכל כן, היה פיקס. תודה. באהבה. אבל עד אז, אתה יודע, אני יושב בחדר, מנגן עליה, הכל טוב ויפה, פתאום שומע, אתה יודע, נזז זווית אחת קטנטנה על הכיסא, ופתאום... הם. כן, בדיוק. יפה, אתה קולט ניאונים, אתה קולט סלולר, אתה קולט קרינה. לא, בעצם לא, כאילו לא הר, אלא פשוט איזה באז חזק כזה של כאילו משהו לא התחבר שם. אוקיי, אז אתה צריך לבדוק את הגיטרה שלך, תביא אותה. סידרת אותה. אז כבר סידרנו את זה, הבנתי, זה היה תלונה של לפני, לא התלונה של אחרי. הבנתי. אוקיי, סבבה, אז אני שמח שכך. למרות שאתה יודע. אשמח להביא את הג'אז בס בהתאמות באמת. אנחנו נעשה גם את הג'אז בס שלך. זהו, שתעבור עד הסוף, כבר מזמן צריכה לקבל קצת אהבה. אוקיי, תראו חברים, מה שאני הולך לעשות, אני הולך לסמן פה, יש לי פה כזה דוש, אני הולך לסמן פה עם מרקר. לאן הגעתי? אני רוצה לזכור את הנקודה הזאת, אוקיי? כי ממש עבדתי... על הטרס עצמו. ממש, ועל הבורג, ועל האומים. עבדתי קשה להגיע למדידה הזאת, אוקיי? אני רוצה... אגב, גיטרות משתנות, יכול להיות שעוד שנה השנתות האלה יזוזו, כלומר, זה לא... אבל לעכשיו זה טוב לי. עכשיו אני אעשה שמינית סיבוב, אני אדע שמינית סיבוב לפי סימון, כבר יש לי איזה חוגה שם עכשיו. אוקיי, אז סימנתי פה שני קווים רק לדעת שהם aligned, ושאני יכול להתייחס אליהם כעל איזשהו אינדיקטור. לא מחייב. אינדיקטור. סבבה.
הדבר הבא שאני רוצה לבדוק זה את הרדיוס שהגשר הזה מייצר. עכשיו, הגשר הזה, הנה עוד קטע, תראה. זה מין חתיכת יציקה כזאת מזינק שמצופה בקרום כזה. כלומר, מאוד מאוד מותקן ב... לא הייתי אומר בסלופינס, אבל התקנה מאוד בסיסית כזאת. אתה יודע, היום אני דווקא אומר את זה לחיוב. היום אתה רואה, אתה יודע, אתה רואה גיטרות של פודרה וכל החברות ההיי-אנד האלה. תשמע, הם מייצרים מבנים הנדסיים מושלמים. הכל מושלם. לפעמים קצת מושלם מדי. כלומר, אם אתה רוצה להשיג סאונד שהוא קצת יותר כזה, אוקיי? עם קריקטר. אולד סקול כזה. אולד סקול כזה. לפעמים, אתה יודע, אם היינו שמים פה עכשיו, נגיד, יש את הגשרים האלה, הקלאסים של הג'אזבסים, שזה טופ-לואוד ולא דרך הגוף. כן. שהם כמו חתיכת פח מקופפת עם ארבעה עוקפים מסכנים כאלה. אני מת על זה. תשמע, באוזניי זה נשמע הכי טוב. ואז בא הלקוח ואומר, שים לי בדס, ואז שמים בדס, והוא כאילו נורא יציב, הוא כמו יציקה, אתה יודע. יופי, זה יותר חזק, זה יותר, זה ישרוד יותר רעידות אדמה. להגיד שזה נשמע יותר טוב, אפשר להתווכח על זה. אני אוהב טיפה את הסלופינס הזה, אוקיי? את זה שזה לא too tight. זה נותן עוד קצת משהו זר, עוד קצת תדרים, אני לא יודע להסביר את זה. אז אותו דבר הגשר הזה. אגב, יש פה גם איזה מיוט כזה, יש פה מין סורדינה כזאת שאפשר להבריג למעלה. את הספוג הזה צריך להחליף, אבל אני יודע שאמיר, הבעלים של הגיטרה, לא ממש להשתמש בזה, אז זה לא משנה. כלומר, אתה יכול להבריג את זה, ואז זה נוגע, הספוג הזה נוגע במיתר, ועושה לו בום, בום. זה אשכרה מבנה לתוך הגשר. כן, כן, ואז אתה יכול להנמיך את זה חזרה. זה עתיר, זה היה. כן, זה כדי לתת כאילו, זה סורדינה, זה כדי לתת כאילו את הסאונד מיוטד כזה. כזה, כאילו אני אנסה לבנות את זה. כן. אני לא ידעתי שזה אשכרה מובנה לתוך הגיטרה. זה מובנה, כן, כן. אתה יודע, אבל יש בסיסים שעושים את זה. יש בסיסטים הרבה שעושים את זה... עם גומייה, עם... יש איזה מישהו גם שיצר כזה תוספת לכל בס. זהו. שבא מלמעלה, אם אני לא טועה. לא, יש גם כאלה, אתה יכול גם לדחוף כזה חתיכת ספוג מתחת למטרה. בדיוק, אז פה עשו את זה אג'סטבול. הספוג הזה כבר מעוך מדי, וגם כשאתה מותח את זה עד הסוף למעלה, זה לא ממש עובד. כי צריך להחליף את הספוג עצמו, אבל הבעלים זה לא מעניין אותו, אז אין שום סיבה להתעסק עם זה. וזהו, יש פה בעצם טיונומטי כזה של ארבע עוקפים. שגם העוקפים עשויים ממין זינק כזה, חומר כזה... גם נגרים... כן, איזו יציקה כזאת, כן. לא אלגנטית במיוחד. כאילו עשו את זה... כאילו אשכם מישהו ידנית עשה את זה, ולא איזה מכונה. כן. ושוב אני אומר, זה לא נראה, אתה יודע, סטיינלס סטיל, יפה, מבריק, אבל... תשמע, זה מה שהופך את הריק לריק. השני טרס רודים, איך אמר, הסיוט של הסטאפיסטים. חבר'ה, אתה יודע, זה כאילו... זה מין אהבה כזו שאתה צריך ממש לחזר אחריה. זה לא בא בקלות, אתה יודע. כדי להשיג סאונד כל כך יוניק, גם המבנה, הרי הסאונד זה התוצאה של מבנה, אוקיי? תכף נפתח פיגר, ואז תראו עוד דבר מעניין שיוצר את הסאונד הזה בעצם. אוקיי? יש שאלות, משהו? So far so good, בינתיים לא. אחלה. תראו, מה שאני רוצה לעשות זה למדוד את הרדיוס של הצוואר, ואז לראות האם הגשר הזה בעצם מייצר גם את הרדיוס הזה. כי עד עכשיו התייחסנו רק לקצוות. רק לשני המיתרים, G ו-E נמוך. יש רק E נמוך. כן, אני גיטריסט, אתה יודע. ואני רוצה לראות שגם הגשר מייצר בעצם את הקשתיות, את הרדיוס של הצוואר. בסדר? אז מה שאני עושה, אני עוד פעם, אתם לא תאמינו, עוד פעם מרפא מיתרים. הפעם קצת יותר, כי אני ממש רוצה כאילו להזיז אותה מהדרך, לא בצורה קטלנית מדי, פשוט מוריד אותה מהנט. אגב, אני לא צריך לפחד, הטרסורדים מתוחים והורדתי מיתרים, הכל בסדר. אם לא תעשו משהו ממש קיצוני, הכל בסדר. כלומר, אני חושב שרוב השנים הבהילו את כולם מדי לגבי טרסורדים. אני עדיין חושב שצריך לדעת מה אתה עושה, אבל אפשר לפרק מיתרים, בוא נגיד ככה, זה לא אסון. אני אקח מדיד רדיוס, אני אקח את המאגלייט שלי ואני רוצה שאתה תראה את זה פה מאחורי הכתף שלי כי אחרת לא תצליח ממש להבין מה קורה. משקפיים חובה, ואז אני אלך באזור שהצוואר הוא טיפה יותר רחב, נגיד איפשהו באמצע. אוקיי? אתה רואה? אני מניח את המדיד רדיוס בעדינות, שם אור מאחוריו. אתה רואה? אני רואה שבורח המון אור ופה בקצוות לא בורח אור.
כלומר, המדיד יושב כאן וכאן, ובאמצע יש המון מרווח. זה אומר שהשבע ורבע הוא עגול מאוד. בוא נתקדם לתשע וחצי. באותו מקום, אוקיי? וואי, יס, משתוללים שם. אז הנה, תשע וחצי כבר כמעט יושב עליו בול. אני רואה שהוא יושב, ועדיין באמצע יש בריחה של אור. אז יש לי פה קפיצה ממש קטנה של 10, אוקיי? תחשבו על מעגל שרדיוסו 10 אינץ', אז זה קטע מתוך מעגל, שרדיוסו, כמו רמקול, תחשבו שיש פה רמקול, 10 אינץ', וזה קטע מתוך המעגל, בואו נראה, וזה יושב פרפקט, אז הרדיוס שלנו הוא 10 אינץ', אוקיי? עכשיו אני יודע את זה. ממש פריחה מולקולרית שלו. כן, כן, בקטנה, תשמע, זה לא מושלם, יש פה גם שכבת לקה שקצת יוצר דיזינס של... כן. אתה יודע, אז... כן. ברמת הזניח. אבל כן, זה ברמת ה... זה מובן, זה, אתה יודע, זה clear enough. זה עשר מספיק. כן, לגמרי. מה שאני אעשה, אני עכשיו שוב פעם אמתח מיתרים. בפעם ה... כמה? כמה פעמים כבר פירקנו? אתה רוצה להתחיל לספור? לא. אין מספיק אצבעות על הידיים בשביל זה. לא, אל תגזים. לא עברנו יד אחת, אני חושב. וכנ"ל השניים האלה. ואז אני אכוון אותה לפיץ'. יס, כי אני בקושי שומע, אולי נגביר קצת. שאלה טובה. כן. אה, עכשיו אולי טיפה להגביר. כן, נכנסו עכשיו לפרוג החזק הזה שלהם. כמו הקטעים של כוורת המשוגעים. כן. כן. בעצם כוורת זה כמו הקטעים של יס המשוגעים. יותר סטרש קטן. אוקיי, מה שאני עושה עכשיו, אני נשאר מחובר, אני שם קאפו בשריג נגיד השני, אני רוצה שגם המיתרים יקבלו את הצורה של הרדיוס מהשריג עצמו, לא מהנעת, רוצה לבטל את הנעת, הנעת מייצר לי גובה שאני לא רוצה לדעת אותו, אתה לא רוצה להתחשב בו? אתה לא רוצה לדעת אותו. לא, אני לא רוצה להתחשב בו, סליחה. ואז אני נלך על הטראבלים הפעם. אני מניח מדיד רדיוס אנדר סטרינג של 10, כמו שמדדנו. ומניח אותו ככה, בצורה כזאת. רוצה לראות האם המיתרים... הופה, הנה, המיתר הזה נגיד לה, ממש מנגן. אז מי במיוט? לה מנגן קצת. D במיוט ו-G במיוט. אולי את ה-G אפשר עוד טיפה גם. מה שאני עושה זה דבר כזה. אין פה אלנים שאפשר להתחיל להוריד ולהנמיך ולשנות. פה הולכים אשכרה להוריד חומר, אוקיי? אז היה לנו את לה, שהוא נגיד 85, לפי סטים של 145-105, והיא נותן... טיפ עליה, אני אסגור את הווליום, או אנתק רגע, אני נותן דבר כזה. אתה משחיז את ה... אני ממש מעמיק את החריץ. אתה רואה? צורה כזאת. בזווית שהמיתר מגיע ממנה. זה הכל, מניע חזרה, נותן מדידה. זה לראות כמה התקדמתי, אוקיי? הופה, כמעט. כמעט. עוד קצת. בואו נתן אותו בזווית שהמיתר מגיע. כן. ו... נניח אותו חזרה. נפתח את כל הווליומים.
כמעט. לא טיפה. אוקיי. אתה רואה? אני ממש מעמיק את החריץ. אוקיי? מניח את המיתר בפנים. ובודק. הופה, מיוט. והגעתי לשם, אני חושב שצריך עוד נגיונת. זהו. עכשיו זה ממש, זה רק את העוקף, זה לא את הבודי או משהו כזה, זה את העוקף, את החריץ שהמיתר יושב בתוכו. אוקיי? עכשיו בואו נבדוק את זה. זהו, הוא במיוט. עכשיו הג'י גם קצת מנגן. זה ניקח 46, זה קרוב ל-45 שאפשר. וניתן גם לו. טיפה. אתה רואה? מעמיק את החריץ. כן. מחזיר את המיתר ובודק רדיוס. הנה ה-G במיוט, D במיוט, A במיוט, מי במיוט, הכל במיוט. זה אומר שיש לי פרפקט רדיוס של 10. עכשיו מה שאני אעשה, אחרי שסידרתי את הרדיוס, אני שוב פעם מכוון את הגובה, אני מזכיר צוואר כמעט ישר, אוקיי? ובגלל שטיפה הנמכתי את ה-G על ידי חירוץ, אז עכשיו אני צריך טיפה להגביה את העוקף גלובלית עם ה-LM, והגעתי לשם. טיפה להנמיך אפילו. שומעים את המוזיקה, חבר'ה? שאלה טובה, אני שומע את זה פה, אבל האם אתם שומעים את זה בלייב? ואז אני רוצה לשמוע את הגיטרה המנגנת. ולראות שאני עדיין בלי זמזומים בכתב הגבוהה. תצא, אותו דבר A. פיצוצים, חבר'ה. Yeah. ניתן טיפה איזה שפריץ של אוויר. נעיף את כל האבק. זהו, תראו. מה שעשינו, הגענו בעצם לטמפלייט של הסטאפ שאנחנו רוצים. יש לנו צוואר ישר כרגע, זה לא אומר שאנחנו חייבים להישאר איתו ישר. יש לנו רדיוס, אנחנו וידאנו שהוא 10, כמו הצוואר עצמו. כיוונו אקשן, גרוסו מודו, רק כדי לדעת שהכל עובד כמו לשביעות רצוננו. המיתרים הפתוחים נשמעים טוב, כלומר הם יושבים טוב בחריצים של העוקף ושל הנאט. עכשיו אמרתי שאני אמדוד עוד איזה דבר עם הפילרים ועכשיו אני אעשה את זה. עוד מדידה חשובה, שימון תראה כאן. זה כמה, לאום הצוואר ישר, מה המרווח של המיתרים מעל השריג הראשון. אוקיי? לכולכם בטח קרה שניגנתם מיתר פתוח ושמעתם זנג, איזה זמזום כזה. כן. שהמיתר רוקד וסלאפינג את השריג הראשון. אז אני אקח את ה-26, ואני רוצה להעביר ולראות כמה טייט הוא עובר. ואני רואה שהוא עובר בול. כלומר, הוא נוגע אבל לא מרים. כנ"ל ב-A, הנה ב-A הוא כבר מרים קצת. ב-D הוא גם מרים קצת. וב-G הוא ממש מרים. עכשיו, מבחינתי, אני אוהב את זה, כי אני חושב שה-Mi צריך להיות טיפה יותר גבוה מכל השאר. אוקיי. ואנחנו גם לא רוצים גובה ממש ממש גבוה. בואו ניקח 22, נראה איך 22 מתנהג באחרים. עובר טייט. אני חושב שהמרווח לאום הצוואר ישר, סטאפ די נמוך עם מיתרים שהם לא חדשים, זה 20 אלפיות ב-G, D ו-A, ו-26, אולי טיפה יותר אפילו, במיתר מי. זה פרפקט. לא לגעת. אם הייתי רוצה להנמיך את זה, הייתי אותו דבר עושה עם הפיילים האלה, מנמיך אותם. אם זה היה נמוך מדי, הייתי עושה מה שעשינו בגיבסון לפני כמה שבועות, מחליף נאט או מגביה אותו, ואז מדרג אותו מחדש. אוקיי? אז עד עכשיו מה שעשינו זה הערכה, למדנו את הכלי, עשינו לו סטאפ שהוא טמפלייט, עכשיו אפשר להתחיל שלב שהוא של מיינטננס, תחזוקה, ניקוי, אלקטרוניקה, קצת פולישים,
ואז שעה טובה להתחיל את הסטאפ של, של הכלי הזה. כן. וואי, יש השתלולו ממש עכשיו. יש השתלולו ממש עכשיו, כן. אז זהו. אז זהו, המיתרים האלה מבחינתי עשו את שלהם. אני מרגיש שאני מסובב שהמפתחות קצת, קצת חורקים. אני כבר מרגיש שאני צריך טיפה להתייחס אליהם. פאבל, מי תיאנין? האמת שלא. אה, לא? לא. אוקיי. שנייה, אני אנסה להבין את השם משפחה. פאופטיס טוב, רושם, כיף לראות עבודה של מקצוען. תודה רבה, פאבל. תודה רבה. כיף לשתף את זה איתכם. כיף שעושים את זה ביחד. המיתרים האלה מבחינתי עשו את שלהם. אנחנו מודים להם מאוד על השירות. כן. עושים להם מטס הצדעה ואחר כבוד הם הולכים לפח. זהו, על בסיסם עשינו בעצם את כל הדרך. אז עכשיו שאמיר, הלקוח, ביקש שמיתרים, הוא מתבגר, הוא רוצה 40 עד 95, אתה יודע, זה ממש... זה רך. כן, זה מה זה, זה חמאה נמסה, אתה יודע. זה האפס... על גיטרה הזאת, אני הייתי שם לעצמי 45-105 מינימום, כן? כדי להוציא את, את האנרגיות ממנה. אבל שמע, אתה מגיע לגיל שאתה כבר רוצה את ה... אתה יודע, comfort over performance, מה שנקרא. וזה סבבה, זה סבבה. אני חזרתי לנגן 0.9, אז ככה שאני לא יכול להתלונן על שום דבר. אני עדיין בגיל של 45-105. כן, אתה גם בגיל שאתה שומע מוזיקה בבולים גבוה, שימון. ואמרתי לך, גם זה יעבור. אתה רוצה קצת את הקיצוני. אוקיי, אתם רואים, זה יכול לצאת ככה חופשי, זה... זה מדהים, זה, כן, זה חתיכת יציקה כל כך בסיסית שאתם לא מאמינים בכלל. הנה, את שני אלה חרצנו מחדש כדי להגיע לגובה של הרדיוס שרצינו, של 10. זה הדבר הכי בסיסי בעולם, הוא לא עשוי... היום שמייצרים כל הארדוור של גיטרה, הוא עשוי מטיטניום או... לא יודע. חבר'ה, הסלופינס הזה, אין מה לעשות, זה חלק מהסאונד. כלומר, אני לא בעד סלופינס, אבל... זה חלק מהסאונד, כן, כן. שים פה עכשיו איזה גשר טיטניום, אתה לא תקבל ריק. אתה פשוט לא תקבל ריק. תקבל ריק, אבל היא תהיה טו טייט וטו, אתה יודע, צייטנית מדי, לא יודע. יש לזה קטע, עובדתית, אנשים אוהבים את זה. אז סבבה, כנ"ל הגשר הזה, מה שאני הולך לעשות זה טיפה לתת לו איזה חיזוק נחמד. המברק שלי הארוך, הנה הוא. יש לנו, בוא תראה, יש לנו פה בעצם 5 ברגים שמקבעים את הסיפור הזה לכיוון כיוון הגיטרה. אני מוודא חיזוק. זה שמתחשים ב5 ברגים, כאילו... זה הגיוני. שעדיין לי קצת תחושה של כאילו מישהו עשה את זה לפי תחושה ולא לפי מכונה. יכול להיות. מה שיותר כביכול... סלופי פה זה שהשני ברגים האלה נמצאים כאן, וכאן מה שבאמת מחזיק את המשקל של המיתרים זה איזושהי יציקה שהיא די דקה דקיקה, ניתנת ליקום הייתי אומר אפילו, אבל סבבה, זה הסאונד, זה זה. אוקיי, מה שאני הולך לעשות, המפתחות כשסובבת אותם עכשיו הרגישו לי קצת כאלה, קצת גריטי כזה, כאילו קצת נייר לטש. כן. זה עצבן אותי. כאילו משהו מחזיק כזה בדרך. כן. אז מה שאני רוצה לעשות זה קצת להעיף מהם אבק. קודם כל, אם אני שם איזה גריז או משהו שלא יהיה שם בוץ. אוקיי. אגב, לא ברנרד בלעיש. בלעיש, איש יקר. רושם, ריגנבקר, החלום שתהיה לאחד. החלום של כולנו. החלום של כולנו. כן. ואז אני טיפה יעדק את המפתחות ל... זוכרים, דיברנו על לבטל רפיון. אז אני טיפה מעדק את המפתחות, את הברגים שלהם. הרבה זמן לא קיבלו אהבה. ריק 12 מיתרים. וואו, איזה דבר זה. ריק, נקודה. ריק, נקודה, כן, אני באמת חושב. יש להם קטע, לא יעזור כלום. כן, כן. סיבה שלא משנה, גם לא רק הבאסים, גם כאילו הגיטרה. הכל, הכל. כשאתה שומע ריק, אתה קולט שזה ריק, זה משהו אחר. כשאתה שומע ריק, כשאתה רואה... פשוט חיה אחרת, כן, איך שהיא נשמעת, איך שהיא נראית, זה הכל ביחד, זה מסתכם לכדי דבר אחד, שלם. אז חיזקנו, אני גם מחזק טיפה את האום הזה לשאפט. רק מוודא, ואני רואה שהם מחוזקים סבבה. כנ"ל. אלון חורש רושם, איזה כיף לראות אותך עושה סטאפ לבאס, התגעגעתי. תודה אלון, תבוא לבקר.
תראה, מה שאני הולך לעשות זה דבר כזה. כן, הבטחתי לבסיסטים מזמן שנעשה משהו. יש את הלובריקיט הזה של דדריו, שזה בעצם גריז לגיטרות כזה. מה שאני הולך לעשות זה נשים טיפה על החילזון הזה, אוקיי? ואז עם מין מברשת ניילון כזאת, אני אפזר אותו תוך כדי שאני מסובב. אגב, המוצר עצמו מגיע עם איזה... כן, אבל הוא לא מגיע עם מברשת, ואני לא רוצה להציף את זה בחומר, אני פשוט רוצה לפזר אותו טוב. אז אני ממש, אתה רואה, עם המברשת אני מפזר את זה טוב, וגם בגלגלי שיניים עצמם, תוך כדי שאני מסובב, הנה, וזה כבר מרגיש הרבה יותר כיפי. ואני לא רוצה לשים קילוגרמים של זה, אני רוצה את המינימום ההכרחי כדי להשיג את האפקט שאני רוצה. נשים אולי עוד טיפה, ממש נגיע. לא הרבה. ככה, מפזר אותו, אחרי זה גם לנגב את זה כמובן. גם על הגלגל שיניים עצמו. עד שאני משלים כמה סיבובים ואני יודע שכל האזורים פה קיבלו את הגירוז שלהם. זהו, עכשיו אני פשוט אנגב את הסיפור הזה, שלא יצטבר פה אבק ובוץ וכל מיני ג'יפות, והחיים עצמם, אתה יודע, אבק שנופל פה וידבק לזה, ותשמע, אני מרגיש את זה, אני מרגיש את זה, זה חיה אחרת לגמרי. לא יעזור. אותו דבר אני אעשה פה, אני אשים את הגריז, אני אתחיל לפזר אותו במברשת הזאת. תוך כדי סיבוב. זה לא חוכמה לשים הרבה חומר. אתה יכול לשים הרבה חומר ואם הוא לא מפוזר זה כאילו לא שמת. וזה סתם רק יעשה נזק, רק יצבור אבק וג'יפה. המטרה היא לשים את המינימום ההכרחי ולהשיג את האפקט הכי גדול שאתה רק יכול. אז אתה רואה, יוצא כזה גם שחור מה... כן, וואו, כאילו ממש. כן. ממש היה שם לכלוך. כן. טוב, רושם. אני מקווה שזה רשום נכון, כי אני לא מבין את הפורמטינג של פייסבוק לפעמים, אז זה רושם To keep a rig 12, plug to a good lamp box and play turn, turn, turn. נכון. נכון. To everything, turn, turn. סובב, מנקה אותו, אחרי זה גם מנקה את כל הגיטרה עם ספרי קלינר והכל. אבל זה רק כדי... לא, תשמע, אבל זה עולם אחר, אני מרגיש את זה לעומת זה, כאילו... זה באמת... ולא צריך לעשות את זה, פעם בשנה זה more than enough, כאילו, לא צריך לשמן את זה כל פעם שאתה מחליף מיתרים, אין שום סיבה. אני שם, חזר אותו. חבר'ה, הטפשים בשריון עשו את שלהם. אין אפס. מסדרי מגד, מסדרי מחט, שבודקים לך שהכל מגורז. מה זה גיטרה לעומת מגח, אלוהים? זה הכל. כנל, מנגב אותו. אתה רואה, יוצא מלא ג'יפה מזה. כן, וואו. ממש. לא, ובאמת, הסיבוב הוא כל כך יותר כיפי, כאילו... same goes לאחרון. ונתחיל לפזר. פזר אותה. זהו, נראה לי שיש לנו סיבוב. נקה אותו. עכשיו הגריז נמצא רק איפה שהוא ממש צריך להיות. תכף גם ננקה את כל הגיטרה, אז גם את כל האקסס הזה גם ננקה. בסדר? עכשיו ניתן לו קצת סיבוב כזה עם מנואלה. טיפה יותר לתפוס... תפוס את הגריז פנימה. כן, תפוס את הגריז ואת הסיבוב. תפוך אותה. תחושה אחרת לגמרי, פצצה. טוב, הדבר הבא שאנחנו נעשה, אני אפנה פה קצת כל מיני דברים שהצטברו. מתחילים עם שולחן מסודר ומסיימים עם שולחן מבורדק. אוקיי? בואו נראה עוד אזור מגניב בריק. אוקיי. שלדעתי תורם המון גם לחיה המיוחדת שהיא. לגלות מה זה המסתור
מסתורים שנמצא שם למטה. זה לא מסתורים, זה... אין פה איזה משהו... פשוט המבנה של הראוטינג והקצת שנשאר כאן, תכף תראה, אתה תבין. אני שם פה את כל ה... לוקח איזה מגנט כזה, ומצמיד אליו את כל הברגים, והם לא הולכים לי לאיבוד, אוקיי? עכשיו אני אקח איזה סמרטוט כזה נחמד. זה הטריק אחד שפעם למדתי, זה אפילו לקחת מגנט כזה כמו שתולים על המקרר, וזה משטח לברגים. כן, לגמרי. אוקיי, תכף נדבר על האלקטרוניקה הייחודית. אפשר לדבר שנייה על העובדה שהפיקאפ יושב ישירות על ה... כן, כן, אבל זה לא דבר שהוא נדיר במיוחד, כלומר יש עוד גיטרות שאני מכיר ש... שהפיקאפ יושב על הפיגארד ואחד מותקן על הגוף. זה בסדר, כלומר יש עוד גיטרות כאלה, גם בחשמליות זה קורה, זה... אבל בוא אני אגיד לך מה אותי תופס, אוקיי? מבחינה מבנית, בוא תראה כאן, שימון. אתה רואה, יש לנו פה נק טרובאדי, שבעצם פה עשו ראוטינג בשביל הפיקאפ וגם כדי שהחוט יעבור. תראה איזה קרום דק יחסית השאירו כאן בעצם בסובב את הטלפון כתוב. רגע, בסדר. בחיבור צוואר לגוף, כן, תבוא יותר מפה. שיעור פה ממש קרום דק, כלומר הצוואר הוא... הוא מחובר, אבל הוא מחובר עם קרום מאוד דק. עוד דבר שאנחנו יכולים לראות כאן זה את העוגנים. אתה רואה את שני אלה? זה העוגנים של שני הטרס רודים. אוקיי, וואו. כאן הם נהגנים, צד שני הם מקבלים את המתיחה. וואו. נחמד, לא? כן, זה קצת. עכשיו, הדבר הזה, שזה נראה תמים, אבל המבנה הזה שיש פה, באמת, כאילו קרום כזה, קטן, וצר, של חיבור צוואר לגוף, כאשר זה יותר החיבור, האזור הזה בעצם, זה גם עניין. זה גם, זה חלק ענק מהסאונד. זה חלק ענק מגם זהירות, צוואר שמאוד יחסית בקרות יכול להישבר מהגוף, לא נפוץ במיוחד, אבל יכול. זה חלק גדול מהסאונד, שהצוואר הזה מבברט, הצוואר הזה הוא נמצא על איזשהו אזור חיבור יחסית גמיש, נקרא לזה ככה, אוקיי? כל דבר כזה מוסיף, אם זה הוקף הזה, ואם זה שני טרס רודים, אם זה החיבור, תסתכל כמה זה עווה כאן, כן. ועל כמה זה תלוי כאן, ממש מעט, כלומר, שכבה כזאת של עץ מחזיקה את כל הסיפור הזה. עם מעט מאוד אזור הזה, מעט מאוד. כן, וואו. בעיניי זה, לא יודע, אולי זה רק אני, אבל בעיניי זה מרתק. כן, כאילו, מכניקה כל כך עדינה. כן, תראה, לא יודע כמה חשבו, תכננו, זה פשוט... But it just works. כן, it works. לפעמים לא תמיד יודעים מה יצא וזה יוצא. כן. אוקיי? אני קצת, יש פה כל מיני פוליש מהעבר, מעיף קצת רווח מפה. עכשיו, יש את המערכת האלקטרוניקה די ייחודית, כמו כל דבר, היא חייבת להיות ייחודית. אז יש לנו פה את ה... אתה רואה, יש לנו פה שתי יציאות. נראה. יציאה אחת שהיא מונו. אוקיי. ויציאה אחת שנקראת ריקו סאונד. אוקיי? שהיא יציאה שהיא סטריאו. Okay, מה זאת אומרת סטריאו? זה אומר, אתה רואה ברגע שאתה מכניס את הפלאג כאן, זה מין ג'ק מיוחד כזה שיש לו כל מיני, הוא נותן כל מיני ניתוקים, כלומר, הוא מספיק אינטליגנטי מבחינה מכנית כדי לדעת שהכנסת אליו, ואז הוא מוציא עם קאבל אינסרט, שזה בעצם סטריאו לשניים מונו, אתה יכול לחבר את הגיטרה לשני מגבירים שונים, או שני אינפוטים שונים, מה שזה לא יהיה, ואז אתה תקבל את הפיקאפ ברידג' במגביר אחד, פיקאפ נק במגביר שני, באמצע את שניהם ביחד. ואז אתה יכול להגיד לשים על הברידג' דיסטורשן, על הנק אוקטאבר, ולשחק עם זה, ולקבל בעצם כמה סאונדים עם המשחק של הסוויץ'. זה מגניב בטירוף. כן, כמה אנשים באמת עושים את זה אני לא יודע, אבל זה מגניב. כן. וזה חלק מהיוניקנס, וחלק מה ש... עוד דבר שעושה את הגיטרה. אתה רואה גם, סתם, כל הדיזיין, תסתכל, הפיקאפ, תראה את הגודל שלו. הפיקאפ זה הגודל שלו, אבל תראה לזה משטח הוא מותקן, אלוהים. כן, כאילו שם אותו, כאילו על, שם אותו על מפלצת, על מעלית. על מעלית. כן. קצת כזה להגיד, אתה יודע, על... תראה, כמו... בתכלס הוא לא יותר גדול מזה, בפועל, אבל תראה לזה איזה פלייט מטורף, כלומר, יש פה איזה עניין, אני לא יודע, זה אמריקנה כזאת, אני לא יודע להסביר את זה. כן. כן. אני רוצה להבין כאילו מה הולך שם מבחינת, למה הביא פשוט... אותו ככה והכל. כן, אתה לא יודע, קשה להיכנס לראש של דיזיינרים מאירה כל כך ותיקה, אתה יודע. מי יכול לעשות לנו גוגל ולהגיד לנו מתי הדגם הזה הוצג? חבר'ה, תעזרו לנו. הנה פריט מידע שאנחנו חסרים בו.
אגב, דוב בלייש הוא שם. דוב, תגגל לנו רגע מתי יצא הריק בייס הראשונה. בבקשה. והוא רושם בתגובה, האם שאלו את מקארטני למה אחרי שניגן בריקנבקר ב-67 וב-68, כן. חזר לאופנר ב-69? אני מניח שזו השאלה. לבסוף כשהקים את ווינגס, כנפיים, ולאורך כל שנות ה-70 ניגן על ריקנבקר, כן. בשנות ה-90 חזר להופנר, כנראה בקטע של ניגן ביטלס. ובקטע גם שזה מאוד מזוהה איתו. ובביטלס האופנר מאוד מאוד התאימה גם. בווינגס זה יותר להקת רוק מאשר להקת ביטלס, כלומר, איך מגדירים את הביטלס, אוקיי? הסאונד של הבאס בביטלס הוא הכי האופנר בעולם, הפלט סטרינגס האלה. ווינגס זה להקת רוק על מלא. יצחה ריק, כן. אגב, פול מקארטני באופן אישי השפיע עליה הרבה מבחינת ההחלטה שהיא לנגן בעיקר על מפרט על באס. הוא לימד אותי איך אפשר לעשות את זה מבלי להיות... ולהישאר בקלאס, להישאר סר בריטי. בדיוק. טוב, חבר'ה, כמו שמנקים מחשב, אנחנו קצת, קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים כל מיני ספריים וכל מיני כאלה, נעיף לי פה אבק. ואז... אני תמיד חוזר לאותה נקודה, יש לי שני ספריים, אחד יותר שומני, אחד פחות שומני. היותר שומני לפוטנציומטרים, הפחות שומני הוא לסוויצ'ים וכניסות. ואז אני פשוט, רואה, שמתי פה את הבד הזה כדי שיספוג את כל הג'יפה. נותן שפריץ תוך כדי שאני מסובב. ממש נותן לו מקלחת, לא מתבייש. אוקיי? ומנקה אותו. הספרי הזה עושה קסמים, באמת. כנ"ל בזה. זה היה כנראה שכל החיוות נראה קצת... פוינט טו פוינט קלאסי כזה, אתה יודע, חוטים. פשוט חוט לחוט בלי... כן, זה גיטרה שהיא תחילת 90's לדעתי, משהו כזה. תחילת 90's, אולי, לא, אין לה סוף 80's אפילו, שום דבר, היא 90's לגמרי. אבל קלאסי, ככה זה נראה בהרבה גיטרות אחרות. פשוט מאוד פשוט על העניין כזה. כן, CTS'ים. הפיגרד עשוי ממין כמו פרספקס כזה אקרילי, צריך מאוד להיזהר איתו, במיוחד שסוגרים דרגים, אין לו בכלל גמישות, הוא לגמרי יכול להתפוצץ. צריך ממש להיזהר, צריך לראות עם איזה חומרים אתם עובדים, ולכבד אותם, לכבד את החומר שאתה עובד איתו. זהו, אני בפוטנציומטר האחרון. נותן לו מקלחת, בנדיבות, אני לא מתבייש לתת, ואני מנער את זה מדי פעם, לערבב את החומר. אוקיי? הספרי הזה עושה קסמים, באמת עושה קסמים. זהו. אז זה הפוטנציומטרים. הופה. כן. דוב רושם. כן, דוב, תן לנו מידע. סדרת ה-4000, אני אתן גם מהנדד לעברית ישירות. סדרת ה-4000 היו הגיטרות בס הראשונות של ריקנבקר, והם הוצגו לראשונה ב-1957. וואו. זה מה, 5 שנים אחרי שליו... ליו פנדר הוציא את ה... כן, אבל אמרתי לך, ריק הם אחת החברות הראשונות שפעלו בתחום של חשמליות. הם עשו את החשמלית הראשונה בפועל, גיטרה סלייד הווייט שנקרא The Pen, המחוות. ככה קראו לה, The Pen, והיה עליה פיקאפ ענק, אגב, פיקאפ ענק, זכר ליציאת מצרים, שקראו לו הורסשו פיקאפ, הוא היה כזה דבר, חווחד מגנט עם סליל. וזה היה The Pen, The Frying Pen, משהו כזה, עד כמה שאני זוכר. גיטרת סלייד הווייד, שרובה הייתה עשויה מאלומיניום, אם אני לא טועה, הבודי, ועם פיקאפ אחד, אני לא בטוח שאפילו ווליום היה עליה. כן, דיוויד גילמור מחזיק אחד כזה. יש מצב שהוא גם מקליט איתו. זהו, אני מנגב את כל השאריות, אני לא רוצה כאן את כל השמן הזה. אני מנגב, אני אפילו עושה טיפה עם אוויר, להעיף את זה. ברגע שיעבור קצת אבק זה יתערבב ויהפוך לבוץ, לא בא לי. אתה רואה, אני מוציא את השמן חזרה, בשביל זה יש כיס. ומנגבים. הנה, הקומפרסור מדבר איתנו. אוקיי, יפה. עכשיו יש לנו פה גם את הסוויץ' החמוד הזה. 3-way סוויץ'. אני רוצה, בוא תראה.
רוצה לתת לו אהבה. יש פה שני ברגים שמחזיקים את כל הסנדוויץ' הזה של המגעים. אני רוצה לוודא שהם מחוזקים. נביא מברג. מתאים. ואני רק מוודא. אוקיי? אני הצלחתי אפילו להדק קצת. זה טוב. לא להרוג את זה, אבל אם אפשר טיפה להדק ולעשות את זה יותר טייט, אז זה סבבה. מה שאני אעשה עכשיו, אני אתן גם לסוויץ' הזה, זה מקלח. אתה רואה כאן, אתה רואה את העלים האלה? זה סוויץ' זוויתי כזה. בדרך כלל ראינו סוויץ'ים עומדים בלספולים. כן. זה סוויץ' כמו שיש לך ב-SG, לצורך העניין. שהוא שוכב. אתה רואה, העלה מתנתק, או נותן מגע, או שניהם נותנים מגע. ניתן לו קצת מקלחת עם הספרי הפחות שומני. זה השומני, סליחה. פחות שומני לא נורא, זה לא אסון. גם בסיר תנועה שלו, וגם באזור של המגעים. ואז אני גם אלך לשיטה שכבר הראיתי כמה פעמים. לוקח... לוקח איזה דף ממו כזה, סוגר עליו את זה, נותן לו טיפה ומושך. אני רוצה שהחיכוך יעשה את שלו. כנ"ל צד שני. הדף נספג בחומר ואז החיכוך, רואה, אני יכול ממש לנקות את זה, קרצף את המגע עם דף, עם חתיכת נייר ככה. כן. אני מקרצף אותו. תשמע, זה דבר ש... אני ממליץ לעשות פעם ב... אני יודע, שנה, שנתיים. או כש... תשמע, זה... הנקודה הזאת זה יש סאונד אין סאונד. כלומר, זה קריטי עד כדי כך, אתה יודע. ואז נותן לו מקלחת קטנה ומנגב את כל השאריות. וקצת... קצת אוויר. כן. רושם, לא יאומן, נכנס לי לאוטו עכשיו, ברדיו בגלץ, Wings, Band on the Run. Band on the Run, אני חולה על Wings, אגב, כן. כן. לא, מה ש... מה שמקארטני עשה, מה שעזב את הביטלס, זה עולם במלוא. עולם במלוא. וגם הוא גם הוציא אלבום לא מזמן, לפני איזה שנה, אני חושב. באמת? וואו. שנתיים, משהו כזה. לא מעודכן. כן. אוקיי. עכשיו... קודם כל, אני, לפני שאני סוגר פיגארד, בואו נסגור אותו כזה רגע הראית, מה שנקרא. בואו נראה שכל מה שעשינו גם עובד, כי זה לא מובן מאליו. לפעמים אתה מנקה מגעים ופתאום משהו יכול להפסיק לעבוד. למה? ככה. ככה זה בחיים. אז אנחנו לא מסתפקים רק בלעשות, אנחנו גם צ'קינג, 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 טסטינג, טסטינג, טסטינג. אוקיי? אז אני קודם כל בודק ששני הפיקאפים עובדים, נותן להם איזה מטה קטנה עם מגנט, עם מברק, סליחה. ואז אני הולך על הטראבל ווליום, בודק שהוא עובד, טראבל טון, עובד חלק, בלי קרחצים, בלי שום דבר, כנ"ל נק, הכל עובד, פרפקט. אוקיי? עכשיו אני כבר אתחיל את השלב של הניקיון, לפני שאני סוגר את הפיגאר. זה הניקוי של דריו. ריח קינמון. ריח קינמון שעושה לי טוב, כל פעם. כן. מישהו שלח לי השבוע, אבי, אני יכול לנקות מגבר את הווייניל שלו, את ה... איך זה נקרא? הבד החיצוני הזה, איך זה נקרא? שכחתי. טולקס, טולקס. אוקיי. עם ספרי קינמון? אמרתי לו, ראית את הלייבים שלנו, נכון? הוא אומר לי, כן. ספרי קינמון, זה הקינמון. זהו, זה לא ספרי שמן לימון וספרי קינמון, זה הולך, זה חזק מאוד. אוקיי, מרים את הסיפור הזה, אני רוצה, בוא, אתה רואה את הפרינט הזה שנוצר כאן עם השנים? וואו, כן. כן, אז אני רוצה קצת לנקות פה. כאילו, למה לא? אני כבר כאן, זה כאן. אה, זה כיף. כן, הריח הוא משהו, משגע. כאילו, בא לי עכשיו סינבון. למרות שאני שונא סינבון, איכס. צד האפל של אמריקה. זה... אוקיי. אם פה זאת, תמריז ממש טוב, נקות הגיטרות. ואני מנגב את זה. זהו. עכשיו אני יכול לדעת שאני מניח את ה...
אני ארד כזה נמוך, רוצה לראות שהחוט הזה נכנס פה בחריץ, שאני לא סוגר, שאני לא סוגר את הפיגארד על איזה חוט. חלילה וחס. רואה שהכל בפנים, הכל יושב, ואז אני אקח את הברגים הנחמדים, אתחיל למקם אותם חזרה. עכשיו אני מזכיר, הפיגארד הזה עשוי מסוג של פרספקס, משהו אקרילי כזה מאוד מאוד קשיח, אין לו אפס גמישות. טיפה הידוק חזק מדי של בורג, והדבר הזה מתפוצץ, אז תהיו זהירים. תמיד לבוא חשדן לחומר באופן כללי. אם זה מרגיש לך קשיח מדי, it probably is. כן, כן, אתה יודע. ואז אני פשוט עם מברג בשיא העדינות, סוגר אותו. עד שהוא מגיע לסוף, זהו, לא רוצה מעבר. יש לנו צופים? יש, יש. כן? אנשים איתנו. אנשים מתעניינים בבסים. אני צורק. בגיטרות זה להיט, בוא נראה איך זה בבסים. אוקיי. עכשיו גם את הפלאג יציאה, קודם כל אני רוצה לוודא בו, אולי כדאי שתבוא מצד שני. קודם כל נחזק את הברגים, שזה יושב כל הפלייט הזה. יוני זגון הרגע נכנס ושואל איזה גיטרה, זאת ריקנבקר. בס, מאוד איקונית, מאוד אגדית, לדעתי זה הדגם של 4001. כן. ואז אני אקח את הספרי, פחות שומני. אני אתן כזה קצת שפריצים פנימה. ואני לא מסתפק בזה, לוקח גם... אני והמפתחות אלן שלי, זה רומן, אין מה לעשות. יש פה הרבה מפתחות אלן דרך. כן. לוקח מפתח אלן, אני אוהב לעבוד עם זה. שם אותו על מין סמרטוט כזה, מרטיב את הסמרטוט. ואז עושה חוטר כזה. כמו מנקי קטורות של... אתה רואה? את כל הירוקת הזאת, כל זה, זה חוסר מגע. איך אמרת מקודם? יש סאונד, אין סאונד. חד משמעית. אתה יודע, אתה יכול לעשות את כל העבודה הזאת, ובסוף אתה נופל על פלאג יציאה, כאילו... תן לו שפריץ. שאגב, אתה יודע, מהניסיון האישי שלי, לפעמים זה לא כזה מובן מאליו. הייתי לפעמים יוצא, לא יוצא שמות, אבל סטאפיסטים אחרים בתקופה שאתה לא היית עושה. עזוב. לא נגעתי. בדיוק, עזוב, למה? עזוב. אנחנו לא עושים את זה בלייבים שלנו. אוקיי. מוודא חיזוק. רק מוודא, זה מחוזק, אוקיי? דוב רושם שאתה אלוף. אני שואל מה המחיר שלה, היא לא למחירה. היא לא למחירה, היא של לקוח. היא של לקוח חבר, אנחנו מטפלים בגיטרות של חברים, כלומר, אנחנו לא עושים לקוחות בלייב, זה לא קורה. כלומר, יש לי בעיה עם זה, זה נראה לי לא נורמלי לעשות דבר כזה. אז זה רק באישור, ואנשים שאנחנו מכירים שנים, ו... אמיר הכניס את הגיטרה הזאת לטיפול, אמיר הוא לחבר ילדות שלי, אני מכיר אותו מגיל, אמיר בטח צופה, חמוד שלי, מגיל 7-8. האבות שלנו היו סוחרים ביחד, והוא הכניס אותה לטיפול לפני 10 ימים. אמרתי לו, עכשיו אצלי גיטרות לא מחזיקות 10 ימים ממתינות, אבל אמרתי לו, תקשיב, יש לי לייב בעוד שבוע של בס, זה חייב להיות הבס הזאת, הוא עושה, אין בעיה, אני ממתין. אז תודה אמיר, זכותו יש לנו את השיעור החשוב הזה. לגמרי. מה שאני אעשה עכשיו... שאלה בכללי, כמה גיטרה כזו עולה? גוגלית, אח שלי. כן. לא יודע. אל תיתן לנו להכתיב את זה. כן, בוא תראה מצד שני. אתה תראה, בריק... שים לב מה קורה, יש לנו פה צוואר שהוא... לא בטוח איזה עץ זה. זה לא נראה לי כמו... זה ודאות לא רוזווד, זה נראה לי או מהגוני, או קואה, או... זהו, בהיר כזה. קוקובול או משהו, זה איזשהו עץ אקזוטי כזה. מה שמעניין... ששמו עליו לקה. כן. כלומר, יכלו, בדיוק, יכלו להשאיר אותו עץ חשוף לגמרי, ושנשים עליו שמן לימון והכל, נכון? נכון. ועשו אותו עץ, עשו עליו לקה. וזה עוד איזה עניין שריק עושים, ואף אחד אחר כמעט לא עושה. אני אגיד לך מה? בעצים מהסוג הזה, לא במייפל. אני אגיד לך מה שזה דווקא ממש מדליק את זה. זה קטע. זה קטע אחר, זה... שוב, זה עוד דבר, זה עוד מהמוזרות הזאת שלהם, אתה יודע, ממה שעושה את הכלי הזה לכלי הזה, שהוא אחר, הוא שונה. שמע, אני עומד פה, אני חושב על זה, למה באמת לא עושים לקה על דארקווץ, בחלק מהגיטרות? אני אישית לא אוהב, אני לא אוהב לקות באופן כללי, אני אוהב להרגיש את העץ, אני אוהב להרגיש את הקרבה הזאת, אני לא אוהב את החוצץ הזה, לא אוהב. אני אוהב. אוקיי.
סבבה. זה כאילו... תודה, תודה, בשביל זה יש גם וגם בעולם. בדיוק. אוקיי? מה שאני עושה, אז אני מתייחס לזה ממש כמו אל הגיטרה עצמה. אני פשוט לוקח פוליש, דיטיילר, תראה את שני הנאטים פה, מכוונים, סומנים. עוד נגיע אליהם חזרה, איך היו אומרים בשנות ה-80 את יהודה ברקן? עוד, הנה מושון שלנו, עוד נחזור אליו. 90% מהצופים לא הבינו על מה אני מדבר, עכשיו זה ישן מדי. אני שם פוליש, כי אני רוצה להבריק גם את הסריגים וגם את הבודי עצמו. אני אקח כזה, שים עליו קצת ספרי. שים על הצוואר קצת ספרי, ואני אתחיל בעדינות לפזר את הפוליש בשביל להטיז לכל עבר. זה בסדר ככה להרבה חומרים? לגמרי, כאילו, בזה מותר להרבה חומרים, בחומרים אחרים אני לא מומחה. אוקיי? ממש כמו אבק של... כמו של אוטו, לא? זה פוליש, כן, זה חומר, פוליש, פילר, כזה, פילינג. זה מבריק גם את הלקה וגם את המתכת בו זמנית. תכף תראה איזה יופי, בהתחלה זה קצת אחור כזה. אבל ברגע שאנחנו נעשה עם היבש, אתה תראה מה זה עושה. ואני, אתה רואה? כל השחור הזה יוצא מהמתכת, ואני אעשה ככה. צורה כזאת. נגיד, אם זה היה מייפל, בחיים לא הייתי עושה את זה. למה לא באמת? כי מייפל יכול לקבל את השחור הזה. בדארק ווד אין שום בעיה. מה גם שזה מצופה, אבל עדיין, שלא הייתי עושה. שזה מקרה ייחודי של דארק ווד. לגמרי, אני לא מכיר עוד גיטרה. אתה שם דיטיילר על צוואר מייפל? לא, ממש לא, רק מנקה וזהו. עכשיו אתה רואה? עכשיו אני תופס את זה ממש. נותן לו באפינג. יש לנו גם באפינג משין, אבל אתה יודע, לא צריך להגזים. כי זה גם לא היה נורא מלוכלך, זה היה בסדר. קצת תנועות סיבוביות כאלה. עכשיו אתה רואה זה עדיין נראה כזה אחור? כן. הקסם קורה שעוברים ליבש. תראה יבש. הופה. וואה, ממש מיד. מבריק. אתה רואה איזה יופי? כן. עכשיו ככל שאתה תעשה את האלבו גריז הזה, זה יבריק יותר. ככל, אתה רואה? כן. ככל שאתה עושה את זה יותר, זה יבריק יותר. וואו. החלפתי יד כי... תשמע, אני כבר לא ילד. יש לי הרבה שעות של השיפשוף הזה. אין ספק, אבל שזה כוח, זה מאמץ. אבל זה כיף, כי זה נורא מתגמל, אתה רואה את זה קורה לך מול הפרצוף. ועכשיו אני גם אנקה את זה עם... יוריד את כל השאריות, עושים קצת ספרי. נשאר על הצוואר, אני לא מפחד מזה. ואנקה את זה. גם תנת, שטיפה אכל פוליש. עכשיו אני מוריד את כל השאריות של הפוליש. עכשיו זה יבריק אפילו יותר. וזהו, זה הפיינל באף. תראה לי יופי. כן. יוני אומר, שים ספרי חלונות. אפשר. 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 אף אחד לא יגיד לכם שאי אפשר, אפשר. כן. תראה לי יופי. מה שכאן נראה כמו מראה. מראה. זה אפילו אני לא אומר, יוני אומר. איזה יוני? יוני זגרון. אה, שלום יוני. טוב שאמרתי את זה, יש לך נכון? זהו. עכשיו אני יכול להתחיל גם לרוץ על כל הגיטרה עם פוליש וזה, אבל בגלל שאני רוצה לשמור אתכם ערים, אני לא אעשה את זה. אוקיי? אתה בודק את הרמה של הברק? כן, זהו, אני רוצה לראות אם אפשר לראות את זה. אני פשוט ילך על ניקוי סטנדרטי לגמרי. כן, אפשר לראות את היד שלי ככה, אופי שזה מבריק. כן, אז הוכחנו נקודה על הצוואר. אני יכול לעשות את זה גם על כל הגוף, אבל זה
זה ייקח זמן, וחבל על הזמן שלנו ועל הקשב שלכם. פשוט ננקה את הגיטרה עם ספרי קלינר, נעבור ליד הפיקאפים. זו שאלה טובה, איזה מיתרים אתה שם לה? הנה, הם מחכים פה. ניגל או ריידר, 4095 של DR, כן. שגם אותם אגב אנחנו מייבים. כן? כן. אגב, בתור בסיס, אני מאוד אוהב מיתרים של DR. DR בבאס זה חלום, מה זאת אומרת? לגמרי. זה שם נרדף למיתרי באס. DR, באמת, זה היה דבר... אין דברים כאלה. יש להם איזה קסם מאוד מיוחד באיך שמייצרים מיתרים לבאס. כן, עשיתי כל מיני מיתרים. לא זוכר שיצא לנסות מיתרים שאני באמת לא אהבתי, אבל יבש עכשיו. DR באמת תפסו איזה קסם ש... לא שמעתי במיתרים אחרים. נכון. יש מי שאוהב, יש מי שפחות אוהב, אבל... יש להם את היוניקנס שלהם, בדיוק. אתה רואה, גם את הפיקאפים, אני לא מפחד נקות, אני לא מציף אותם בחומר, לא מרטיב אותם, אבל אני כן עובר עליהם, עובר על ידם, לא מפחד מזה. וישר על יבש, ככה ששום חומר עטוב לא נשאר פה, גם בין הפוטנציומטרים. אתה רואה, מסובב אותם, נקה. גם את הברידג' עצמו. החומר הזה מנקה הכל, בעצם. עכשיו אני טיפה אתן אוויר. כדי להוציא את הרטוב מכל החורים שלנו. ואז אני עוד פעם אתן יבש, וזהו, הגיטרה הזאת יבשה. ומבריקה, תראה איזה יופי. כן. ברור שאם היינו עושים עכשיו פוליש דיטיילר וזה, ברור שהיה יותר. אבל אנחנו בלייב, אני לא רוצה שאנשים ירדמו בזמן שאני פה משפשף גיטרות. אוקיי, בוא נעשה... כן. בוא נעשה את שער הגיטרה. שער הגוף. אם יש שאלות, חבר'ה? אני חושב שמבחינת גיאומטרית, זה הלייב הכי מעניין שהיה עד עכשיו, כי... זה באמת גיטרה שהיא יוניק. כלומר, אין... אין גיטרות עם המבנה הזה. טרס רודים. פיקאפ ענק כזה, גשר שבנוי ככה. אז כאילו, כמה היא שונה ממה שאנחנו... היא חיה שונה, היא פשוט חיה שונה. כן, ממה שאנחנו רואים היום, כאילו, אפילו... לגמרי. וזה הקסם שלה, ועובדתית, הוא צלח את האבולוציה, הוא צלח את ה... יש הרבה כלים, יש הרבה כל מיני מוזרויות שלא המשיכו איתנו. כן. כל מיני כלים שאתה רואה שהיו לשנה, שנתיים, וזהו, אבל הריק, עובדתית, נשארה. לגמרי. ומה זה נשארה גם, כאילו... נשארה ובועטת ומופיעה ומקליטה ומה לא. לגמרי. כן. יוני זגורן רושם לנו באמת הלייב הכי מעניין בהחלט. שרית קליינמן רושמת... שרית! רושמת בוא לקחת אצלי אבק בדירה. או-הו-הו, מאז שאת קנית את האיירובוט שלך, אי אפשר לדבר איתך, נראה? את סוגדת לו. הזהרתי אותך שזה עלול לקרות. בוא נפתח פה פטנט, איירובוט לגיטרות. רק זה חסר לנו, אני כל כך שונא את הקונספט שאני... Don't get me started! שרית קליינמן, אחות יקרה. יוני רושם, מזכיר לי את הגיטרה כמו של הלהקה הבורבנים. יכול להיות שהם נגנים על זה, אין מושג, יש מצב. זהו, הכל מאוד נקי, אתה רואה? כן? כן. פיפייה. ממש. נעשה גם את ההדסטוק. גם זה, גם... האסטוק יש איזה סטייטמנט בפני עצמו. לגמרי! מי מייצר דברים כאלה היום? תקשיב, זה כמו איזה מכונית אמריקאית משנות ה-50 באמת. זה ממש נראה כמו איזה שפולט אימפלה, לא יודע. קורקט מי פעם רונג. לא, אתה כבר לא תראה מישהו שמייצר ככה. לא. וחבל. כאילו, אתה תראה, אבל זה כאילו יהיה... זה יישען על משהו. פה יש איזו תמימות של ראשוניות, של... ככה באמת המוח שלהם עבד. אתה מבין? אתה לא יכול לשחזר, זה זן מומנט. כן. אתה יכול להיכנס לראש, אתה יכול להגיד, אני עושה באו-האוס, פרסקו, איך אתה קורא לזה, לא יודע, קוביזם, אני יודע. אבל אז אתה כבר נכנס לראש. כן. פה, תקשיב, מישהו ישב ותכנן את הדבר הזה, וחשב שככה זה צריך לראות, זה נכון. כן. וזה מדהים. כאילו, מה עבר לראש בן אדם כשאמר... זו הצורה של הבודי, זו הצורה של הפיגר. כן, הצורה הזאת של הפותחן בקבוקים. כן. והפיגר שזה יותר מאת האזור של הפיקים, כן?
מתחבר להכל, כאילו. כן, לא, לא, יש פה המון קטנות ש... שעושים פה משהו ענק, באמת משהו ענק. אני סוגד לכלי הזה. היה נשמע שאני קצת משמיץ אותו פה ושם, אני מודע לזה. אבל זה מה שעושה אותו ענק, כלומר, אתה מבין מה אני אומר? הנון שלנט שלו, הוא לוקח בהליכה. זה הקטע שלה. תשמע, זה לא חוכמה להביא איזה פודרה יקרה או איזה זון בייסס, או שהם באמת פלא הנדסי. אבל פה יש איזה תמימות, אני לא יודע להסביר את זה. יש איזה תום, איזה... ראשוניות שאתה... כן. אתה יודע. זה version 1.0 כזה. כן, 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 כן. Apple 1, Apple 2, אני יודע. קומודור 64, אחי, כן. כזה. Windows 1. Pentium Windows. 3. בוא נמשיך. נגענו בעולם אחר כבר. כן. רוני גפטיין מוסר לנו אמוג'י של לב ואמוג'י של היי. כזה. היי, שלום לך. לב חזרה אליך. יוני היקר. טוב, אני מודה, המסגן מטריף אותי. או שקר לי מדי, או שחם לי מדי. אל תשכח באיזה מדינה אתה גר שהאקלים כאלה. לא, לא, הקיץ פה הוא קטסטרופה. אין שאלה. זה לא אומרים, בישראל זה לא עובר עונות, זה קיץ, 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 חורף. בום. כן, טוב, מה שאני רוצה לעשות זה קצת... יש פה, הקפיצים הם בפנים. אני רוצה קצת לשמן את הסיפור הזה, לקרצף אותו. כל האזור שחרצנו, טיפה לקרצף, אוקיי? מה שאני אעשה, קודם כל אני אשחרר את הקפיצים לגמרי. אחרי זה נכוון אוקטבות, זה שטויות. שלב ראשון אני רוצה לשחרר אותם טוטלית. יוני רושם, איפה החנות שלך, ואין לך גיטרה רבע נפח גם מיוחדת. אנחנו פה בנתניה, בהרצל 49. כן, אין לי טעים, בכיף. וממליץ, רושם גם ממליץ בחום, טיפול גיטרות אצלך. באהבה? כן. אנחנו עושים את זה 20 שנה, חוגגים 20 ביולי הקרוב. זה השני ליולי. חוגגים 20. אני פחות עושה את זה 20 שנה, אבל... לא, אבל המקום שלנו חוגג 20, זה משהו... כן. אתה יודע, זה וואו, זה חתיכת פזם. טוב, אני לוקח... פשוט משפריץ פנימה קצת את הספרי השומני הזה, ועם מברשת פלסטיק. מפזר ומקרצף. אני משמן גם את הברגים, גם את הקפיצים, את כל הסיפור, את כל ההפקה הזאת פה. אוקיי? לגמרי. יש לי עוד איך להסביר את זה, אבל גם כשאני מאחורי המצלמה ואני רואה את זה, אני כבר מרגיש, כאילו מרגיש את זה באצבעות. אתה מרגיש את הסאונד? לא את הסאונד. אני רואה אבל את החומש, כאילו... How you interact with me כבר, אני יכול להרגיש את זה באצבעו שלי כמה שהוא יותר זורם. כן, ברור. שם זה רק כזאת, כאילו אתה משדר את זה. אחי, זה מה שקורה פה. כן. עכשיו אני רוצה טיפה לקרצף את החריצים, בסדר? אז אני אלך פה למלחץ הנחמד הזה. עמדת המלחץ. עמדת המלחץ, ואז אני טיפה רק אחזיק את זה בעדינות, ואקח עם מברשת פלדה את החריצים. בלי שזה יזוז, כי אני לא רוצה אזורים חדים, גרדים, כאלה. זה מחליק את זה, זה פשוט מחליק את זה, אני מבטל את כל הסימני שופין שעשינו קודם. זהו, מספיק, לא צריך יותר מזה. אז אני שוטף את זה פה מעל הפח. נותן לו כזה מקלחת עגונה. גם נגד חלודה וגם שיכול לפעול יותר סבבה. הנה הוא כאן לפניכם, חלק ונעים ויפה. רוני שואל האם זה לא שורט את הניקל? לא, לא שורט את הניקל כי פגעתי רק בזינקים האלה והניקל הזה הוא עמיד מאוד. בוא תראה. תראה איזה יופי, רוני. כן. זה כל כך גבוה, ש... כן. יכול להרגיש כאילו שאתה לא נוגע בזה. נכון. בניקל. זהו, תייבש אותו.
סליידר, שמו אותו פה. יש לו כזה, תשים לב, הוא עומד כזה בצורה שאתה יכול קצת לרקוד. הוא יכול לקחת את הביט אחורה. זהו! אנחנו about to restring. כן. באו טיים, לא? כמה זמן אנחנו כבר באוויר? שעתיים, ורק עכשיו הסטאפ מתחיל, חבר'ה. עד עכשיו עשינו בדיקות, מיינטננס, טראבל שוטינג. אז כשאומרים סטאפ, עכשיו זה מתחיל. קשירת מיתרים? קשירת מיתרים לבאס. אין פה קשירה. כאילו אין קשירה, אבל... The simplest you can imagine, כמו שאתה עושה בבית, זה בדיוק מה שאני עושה. נראה את זה גם. זהו, בוא נראה. מאוד פשוט. יש לי את זה, יש לי את זה. אני צריך להגיע אליו, נספור עוד קצת. כזה. אוקיי? נכניס אותו. מצב שלקח לי יותר מדי מאיתם. נכניס אותו לחור. נסובב. אין פה שיטה. נכנסים לחור ונסובבים, 2-3 קריחות ושלום על ישראל. זה לא זז. זה הדיזיין וזה עובד פצצה. מי שלא עצר לראות איך החלפת מיתרים בבאס נראית, יש אשכרה חור בתוך הטיונינג פג. פשוט מאוד. פחות מברגות חשמליות על בסים, זה פחות עובד. פחות עובד או פחות צריך? פחות עובד, כי הראש הוא כזה גדול שאף אף ראש מברגה לא ממש מתאים לזה עד הסוף. עדיף פשוט קצת לעשות את זה ידנית כמו פעם, לסגור את הסיפור. אנחנו עדיין עם יס! כן? יס! יס וי אר! זה יד החלשה שלי. כן, ככה זה כשאתה ב... נו, ב-2+2. אתה מגיע לצד הזה ואז אתה מתחיל... פתאום פניה קצת יותר עילה. אהבתי. אבל כיף עכשיו סובב את המפתחות. כן, זה... ממש, עולם אחר. מרגיש לך, כאילו... פשוט זורך ביד. כן. אוקיי! כל מי שתהה, רק עכשיו מתחיל הסטאפ. כלומר, עד עכשיו זה הכל היה הכנות, תחזוקה, זה לפח. רק עכשיו באמת באמת מתחיל הסטאפ, כלומר הקף יושב טוב, הטרים יושבים טוב, הכל מבריק, יאללה, נכוון לפיץ'. עושים את הכרית שלנו. בדורות הישנים, כן, יצא לי להתמודד עם זה. שואל, האם נתקעת בעיות אצלם? בדורות היותר ישנים. הצוואר שלהם כל כך קשיחים, כן. אבל היום זה כבר לא. היום זה, הם סידרו את זה, כלומר. יפי. כן. אני נותן טיפה סאונד מטורף. גם מיתרים חדשים, זה... נותן סטרץ' להדק את כל הסיפור הזה.
חושב שאני יכול לחלק את החיים שלי כמוזיקאי לשתי חלקים. חלק הראשון זה לפני שהייתי מותח את המיתרים בהחלפה, חלק שני זה אחרי שהייתי... זה משת... אתה יודע שמסתבר שיש אנשים שלא מודעים חזק, אני קצת נמוך מדי, אבל קצת גבוה מדי. מה שנושאים עכשיו, סבבה. יש לנו גיטרה בפיץ' עם מיתרים חדשים. חוזרים לריקודים, חברים, חוזרים לרחבת הריקודים. רחבת הריקודים. והנה, מיתרים שהם 0.40-95, היא רוקדת יותר בקלות. כי המיתרים מושכים פחות. מה שאני אעשה, אני אתחיל evenly, באופן שווה, לשחרר את ה... סימנתי את הנקודה שבה עצרתי, ואז אני יכול לדעת גם לחזור לשם אם אני רוצה. evenly, לשחרר קצת, אוקיי? אז אני אתן לו עוד סטרץ' קטן. וכיוון. ירד קצת הפיץ' מן הסתם. עכשיו אני אעשה את אותו הפעולה רפטטיבית כל הזמן. הנה הריקוד פסק, הריקוד המושחת פסק, אני בודק גם בצדדים, גם בצד של הבאסים. בצד של הבאסים יש לי קצת, אופה, אני עליתי פה על פיתול קטן. פה אם אני עוזר יש, פה אם אני עוזר יש, פה יש. אני הולך לעשות את זה, זה כבר כל כך slight differences שאני הולך לעשות את זה לפי נגינה. זה כבר לא במדידות יותר, אוקיי? מה שאני כן אעשה, אני אחזור למדידים שלי. אני אחזור לקאפו, אני אחזור ל-0.9 כי אני יודע שאני באזורים האלה, אוקיי? בוא תראה שימון. אתה רואה 0.9 עובר ממש ממש קשה, אתה רואה? כן, ממש נוגע כמעט. כן, ואני בודק את זה גם בבאסים, בבאסים ממש טייט, הרבה יותר טייט, אמרתי לכם הוא רוקד שם. אוקיי, זה צוואר שהייתי קורא לו ישר מדי. עכשיו אני בשלב הסטאפ, אני כבר לא מחפש קצוות, אני כבר רוצה לעשות את הכיוון שבאמת הולכים לנגן איתו, אז אני מתחיל טיפה לשחרר, אז אני משחרר טיפה יותר בבאסים. וקצת פחות בטראבלים, כי ראיתי שהבאסים היו יותר טייט. ניתן נשיכה קלה. קלה, לא טירוף. כיוון לפיץ'. אני רושם, יפה לך לעשות סטאפ ב-10 בלילה, האישה בטח שוב כושלת ב... אתה יכול לרשום מה שאתה רוצה, זה בסדר. אשתי, אתה יודע, יודעת לאיזה רואה גרמני נאמן היא התחתנה, אז ככה ש... אני יכול לעשות פה סטאפים גם ב-12, הכל בסדר. מה גם שהיא צופה בזה? היי פאט, מה העניינים? אוקיי, אין ריקוד. עכשיו בוא אני רוצה להראות לך משהו לכם, משהו שלא הראיתי קודם. בוא תראה את זה מכאן, שמעון. שאני שם, הרי הצוואר הוא קצת, כאילו יש פה שני, יש פה סנטר ליין שהוא ישר נגיד, דמיוני, כן? כן. וזה אלכסונים, נכון? כי כן. פה זה רחב ופה זה צר. אז כשאני מניח את הצוואר, אני לא עושה אותו, אני לא מניח אותו לפי האלכסון. אני מניח אותו ישר, מקביל לסנטר ליין. כי לא מעניין אותי הבדלי רוחב. אלא אם כן זה היה קומפאונד רדיוס, מה שאין שום סיכוי שקורה פה. אוקיי? אני שם אותו, לא מקביל למיתר, מקביל לסנטר ליין. ככה. זה חשוב, כי אם אני אעשה אותו ככה, הוא כן ירקוד ו... לא מהסיבה הנכונה. אוקיי? אז הנה שחררתי, אין ריקוד. אני חוזר. אני חוזר לקאפו. וואו, איזה גרוב, איזה יופי. אני גם באיזשהו מקום אישי קצת חולה סינטים, ומה שאני שומע פה זה... בוא תראה איזה יופי, ה9 עובר טייט לגמרי. אמיר אוהב אקשן נמוך, הוא יקבל אקשן נמוך, אבל לא מזמזם במיוחד.
ועכשיו אנחנו הולכים כבר, אני מבחינתי סיימתי מדידות וכל השטויות, כמו פעם קודם, וצמתי לב שאנחנו עושים את אותו דבר פעמיים. לגמרי. פעם אחת עם המיתרים הישנים, כדי לדעת בכלל אם יש לנו פה עסק, ואחר כך שכבר הכרנו, אנחנו עושים את זה על אמת עם המיתרים החדשים, ואז אני אכוון את הגובה פה בסריג ה-16-17, עם המדיד הזה של 2 מילימטר, אוקיי? רק סטארטינג פוינט, אני לא חייב להישאר שם. עוד טיפה. אפשר לרדת. הנה, שומע את ה... יפה. ניתן לו טיפה כזה. שירד עד הסוף למטה עם הגומי. ונראה. הנה, אפילו ירד עוד טיפה בגלל הנקישות. אוקיי, עכשיו אני מכוון, אני אתחיל לחפש בזינג, ואז אני אתחיל לרכך את הבזינג על ידי טיפה אולי שחרור של הצוואר, אולי טיפה הגבהה של האקשן, למרות שזה יהיה בעיקר עם הצוואר, כל הסיפור פה. וכל הזמן אני מכוון לפיץ'. משהו פה מאוד קרוב לי ל... הפיק הברידג' מאוד קרוב למיתרים, אני אנמיך אותו, הוא מציק לי, טיפה אנמיך אותו מכאן, מהגודל הזה. אוקיי. ועכשיו, מבחן האמת, אשכרה מנגנים על זה. בלי מגבר, אני רוצה לשמוע את הגיטרה אקוסטיקלי. פתוחים מנגנים יפה. העברנו מדיד 26, וראינו שאפילו זה יותר מ-26, בטח עם מיתרים חדשים. פרפקט. ועכשיו אני רוצה לשמוע שטיפה זמזומים פה באוקטבה הגבוהה כמו שהיה לנו קודם. הנה, ופה זה מתנקה. כנל. זה סלייטלי, באמת, כלומר, יש אנשים שאפילו יש מצב שאוהבו את זה ככה, אבל אני בכל זאת טיפה ארכך. כי שוב, עדיין, יש פה צוואר שהוא ממש כמעט ישר, זה פחות מ-9 אלפיות רליף. מה שאני עושה עכשיו, על בסיס התחושה לגמרי, משחרר טיפה יותר בטרבלים וקצת פחות בבאסים, כי הבאסים היו יותר נקיים. אוקיי? אז אני אכוון. טופי! ו... טופי כבר מת ללכת הביתה. כן. תשמע, אבל שאתה ממש חולה על מה שאתה עושה, אז אתה לא יודע שעשר בלילה. כן. אנחנו נהנים מזה. עייפות, לא עייפות. אוהבים את זה. לגמרי. אוקיי, בוא תראה. תראה איזה יופי. עדיין טיפה באזינג, אבל הרבה פחות. טוב, זה גיטרה עם אקשן נמוך, כיפית. נקייה מבאזינג כמעט לגמרי. וואי, אמיר, אתה הולך ליהנות. אני הולך לשחרר רק באזור של הרבלים, שהם עוד טיפה מבזבזים לי. גם הנגיונת בבאסינג, הנגיונת. לא יותר, זהו. קצת ככה. ובודק שוב. עכשיו אני גם בודק את האקשן פה, כי גם הוא קצת השתנה ברגע ששחררתי צוואר. אני יכול טיפה להנמיך אותו. הכל משפיע על הכל, זה סוג של קוביה הונגרית, כאילו טיפה נעזור לו לרדת. אוקיי, נמדוד את זה, 2 מילימטר, סריג ה-17. בוא נראה. וואי, וזה פצצה. לא צריך להתייחס לכל כזה, זה סאונד של גיטרה בס. כן.
וזה בס עם אקשן נמוך יחסית. פצצה. פיקאפים, סטארטינג פוינט, אני גם הולך על השני המילימטר הזה. סטארטינג פוינט, זה לא מחייב, אחר כך אני יושב עם מגבר. הנה, פה קצת גבוה מדי. למרות שהנק היה קצת חלש לי, אני טיפה אגביל, דווקא יותר לעשות יותר טייט, יותר גבוה קצת. טיפה לא בטירוף. בוא ננמיך קצת. הכל פילר גייג'ים, אני רואה שהברידג' ממש ממש גבוה, בגלל זה הוא צרח קודם כמו אני לא יודע מה. ננמיך אותו קצת. זה סבבה. אפשר להגביה את זה קצת. עכשיו שוב, זה נקודת התחלה. זה לא מחייב. אני אחר כך יושב עם מגבר, או אמיר יושב עם המגבר שלו. אגב, אני מעודד אתכם לעשות אקספירימנטינג. לכוון גבעים של הפיקאפים ולהגיע לסוויט ספוט שלכם, עם הציוד שלכם. יש לה כל כך הרבה הדרום וריאות, זה מטורף. אני רוצה לשמוע שהפיקאפ, הרגיש לי שהבאס קצת יוצא יותר מדי חזק. הוא קצת צורח, אז אני טיפה אנמיך אותו בברידג'. אני כבר שומע את זה. כן, הוא היה מתפוצץ כזה, יותר מדי. נשמע אותו בנק. בנק הוא לא הייתי מגביה קצת, הוא קצת יותר אנמי. הופה, זה הסאונד. זהו, מה שנשאר לנו עכשיו זה לכוון אוקטבות וסטו, כלומר הגיטרה הזאת היא מוכנה ומדהימה. אז כן, בואו נכוון את האוקטבות, נראה איך אנחנו בפתוח. נפתח את ה... יש לי פה פרלמנט של טיונרים, שלושה טיונרים שאני אוהב לעבוד איתם. נשמע פתוח. פשוט מדהימה. היא כמעט קלישאה של ריקנברג, איך שהיא נשמעת, פשוט מדהים. פשוט מדהים, איך הרבה הדרום. זה אומר שמדהים, קוראים את התענוג בין. טיפה גבוה, אני יכול טיפה למתוח, להרחיק את האוקף בעצם. אני אסדר שהוא יישב טוב. ברגע שאני מקרב את האוקף, אני בעצם עולה בפיץ' באוקטבה.
אוהב את הגרול הזה של המי הפתוח. את הגרול שלו. שום ריקנבקר לא תהיה שלמה בלי זה, אתה יודע. אין מה לעשות. צריך לנקות את הפלסטיק הזה. היא לא תהיה ריק עד שהטרסנט הזה לא יחזור. טרסקאבר, סליחה. טרסקאבר. כן, טיפה לנקות אותו. כמו שנהה בדבר הזה, אה? לא, תקשיב. תכף תראה איך היא הופכת לריק. טאדה! הופה! עכשיו היא ריק! טוב, היא כיפית ברמות, מטופלת, נקייה, מדויקת. אני מקווה שנהנית לפחות כמונו. כן. יום חמישי בערב, מאוחר, קשוח, אבל עשינו עבודה טובה, ונראה לי שאני הולך ממש ממש מבסוט, כן. מקבל אותה. כאילו יצא חדשה, ישר משנות ה-70. כן, קצת טביעות אצבעות, אבל... טוב, 90. כן, ה-90s. נהדר. אבל שמה, היא נשמעת מיליון דולר. באמת היא נשמעת מיליון דולר. והיא... יש לה את המתכון ויש לה את הסאונד. לגמרי, תגיד. אתה לא יכול לעשות את האקורד המפורסם שלך על הבאס. אני יכול לנסות. מי זה, עמית? לא, זה אני שואל. בוא נראה. לא יודע. לא בסיס. מדהימה. נהדרת. מדהימה. טוב חברים, אז אני מקווה שנהנתם, למדתם משהו. זהו. אנחנו כאן לכל שאלה, ושיהיה אחלה סופש. לגמרי. שיהיה אחלה סופש. מלא נגינה, מלא בס. מקווה שיש לכם בקנדר פארקר בבית. כן, כן. אתם יודעים עליה, ואם לא, זה גם בסדר. אז יאללה. חברים, תודה רבה על הצוף. שבת שלום ולהתראות. בסופה שניים, תבואו לבקר. תבואו לבקר. יאללה, מעניין. אנחנו פה. ביי, חברים. סיולי.